שבת בזמן שככה קראתי את הספר מלכודת אוסלו, מחלום השלום לרחובות המדממים, ממש בזמן שאני קורא על האידיאולוגיה המופרעת של מוחמד אל-בנה והאחים המוסלמים, שזו תנועת האם של חמאס, פתאום נשמעה אזעקה והבנתי כמה דברים פשוט רלוונטיים. אנחנו חוגגים ממש בחודש הזה 30 שנה לאוסלו, ונראה שלא הפקנו את הלקח, אנחנו עדיין באותו מסגרת הסכם שנוסדה היא שם ב-93, וממשיכים כל פעם להקות קצת בראש של הפרטנרים שלנו לשלום, אבל לא לעשות איזשהו שינוי קונספציה. חומת מגן היה שינוי קטן קטן, ברמה הזאת שלא אפשרנו לשום עיר ביהודה ושומרון להיות סטרילית, כלומר אנחנו נכנסים לכל עיר לילה לילה מזה כ-20 שנה מאז חומת מגן, אבל בעזה לא המשכנו את חומת מגן, ובמקום זה ביצענו שנתיים לאחר מכן, ב-2005, את ההתנתקות. וחשבנו שאם נעשה גדר גבוהה ונשים את הערבים מאחורי הגדר, הדבר הזה יעבוד ויתפוס, ואני חושב שראינו כבר בעופרת יצוקה, וכבר בצוק איתן, וכבר בכל המבצעים הקודמים שהדבר הזה לא עובד. ונראה שנתניהו, דווקא מישהו שכתב ספר מאוד דומה למלכודת אוסלו, מקום תחת השמש, שמבין את הדברים האלה היטב, אולי אפילו יותר טוב מכל אחד שאני מכיר, לא מקשיב ללקחים של עצמו. אז אני אשמח לטייק שלך, יובל, לגבי אוסלו, לגבי בעצם איך האירוע היום קשור לאוסלו, מה זה הקונספציה הזאת בכלל של אותו מסע ומתן שהוא היה ניסוי, אבל ניסוי ללא יכולת לחזור מהניסוי. נכון. אז קודם כל חייב להגיד כמה מילים, זה באמת... אני בן 54, אני לא זוכר יום כל כך קשה, ואנחנו, הגילאים שלי זה בוגרי האינתיפאדה השנייה, והאמת שגם חוויות ילדות מיום הכיפורים, שאותן לא זכרנו ממש, רק בתור ילדים, אבל זה באמת היום הכי קשה שאני זוכר בהיסטוריה שלנו, אבל הוא כנראה לא היום הכי קשה בלי קשר, בהיסטוריה של 100 השנים האחרונות. בספר... יש פרק לפני הפרק על הטרור, שהמטרה שלו הייתה לתת פרספקטיבה להתרחשויות שהתרחשו בעקבות הסכמי אוסלו, יותר נכון התגברו מאוד, והמטרה הייתה ממש למנוע מאיזושהי הצגה פשטנית של רבין ופרס כאחראים לטרור, כי זו ממש לא הייתה כוונה, וזו הייתה מטרת הפרק, המטרה הייתה לתת פרספקטיבה רחבה יותר, שלא נשמעת במקומותינו, אנשים, גם היום בניתוחים, אתה לא תשמע שכמעט מדברים על זה מהבוקר, כמעט, בטח לא בערוצים הרגילים, לא ברשת ב', לא אבל? הנוכחות של האסלאם בתוך המה. בוא נתאר כרונולוגית. סביב 87 התחילה אינתיפאדה, כלומר התקוממות שלמי ש... הוא בוגר של האינתיפאדה השנייה, לא יבין אותה בכלל. התקוממות של אבנים, נקודה, סוף פסוק. לא של פיגועי מחבלים מתאבדים במרכז תל אביב, ולא של שום דבר כזה. התקוממות של לפעמים עשרות, לפעמים מאות, סוג של הפגנות כאלה, כמו שיש ביהודה ושומרון מדי יום, שזורקים אבנים. זאת האינתיפאדה הראשונה. ואז מה קורה? מה אוסלו? מתי זה? כן. אוסלו היה תוצאה של שורת תהליכים שהתרחשו בתוך השמאל, שאין כאן, באמת זו שיחה ממש נפרדת, אבל זה היה סיכום של תהליכים שהתרחשו בתוך השמאל. אוסלו בעצם התבסס על קונספציה שהיו לה מניעים, שאנחנו נסמוך עליהם, הם יעשו את עבודנו עבורנו בעזה וביהודה ושומרון. זו הייתה ממש ההנחה, אם לסכם אותה, אנחנו ניתן להם את הכלים, הם יעשו עבורנו את העבודה. רבין אמר את המשפט המפורסם הרבה יותר מפעם אחת, הם יעשו את זה בלי בגץ ובלי בצלם. עכשיו, למה רבין הגיע למה רבין הסמל, רבין משחרר ירושלים, רבין איש הפלמח, איך הוא הגיע לסיטואציה הזו שהוא הפסיק לסמוך על עצמו ועלינו? זה היו לזה כמה סיבות שמניתי אותן בספר, אחת מהן הייתה מלחמת המפרץ, הבריחה של תושבי תל אביב בזמן הטילים, ועוד שורה של סיבות, התלות של מדינת ישראל במערך ההתראה האמריקני, רבין הגיע, היו עוד כל מיני מניעים, אם צריך להיכנס לזה, אבל... אני ממש רוצה להיכנס לזה, אני ממש רוצה, כי אני חושב שזה הלב, כלומר, אני יצא לי באמת בזמן האחרון, שוב, בגלל התחושה שהשטח בוער,
וזה לא איזה משהו שקרה היום. אני מרגיש שהשטח בוער כבר כמה שנים, ואני משתדל להעמיס על עצמי כמה שיותר ספרי צבא, מלחמה, אסטרטגיה, היסטוריה של ה-30 שנה האחרונות, משהו מרגיש לי ממש בוער וכואב. אז הספר שקראתי לפני הספר שלך, הוא פנקס שירות של רבין, ספר שיצא בשנת 1979, אוטוביוגרפיה פוליטית של רבין על עצמו, ואני חייב לומר שאת רבין של 1979 הייתי ממנה עכשיו לשר ביטחון, ראש ממשלה, ונותן לו מפלגה של 70 מנדטים. הבן אדם היה ביטחוניסט ברמ"ח איבריו, מישהו שמבין אסטרטגיה, מבין יחסים בינלאומיים, עושה את הדברים בצורה מדהימה. כלומר, הוא וקיסינג'ר דיברו לא כשווים, אבל הוא היה בר שיח עם קיסינג'ר ברמה שיכל להשיג הישגים בינלאומיים, ומשהו שם קרה לרבין, ובגלל הדבר הזה הוא הלך אחרי פרס ואחרי המריבה המטופשת שהייתה להם במפלגת העבודה. בוא תראה, תתאר את זה. בהיבט העמוק, מה שקרה לרבין, סכם את זה בשתי מילים, זו הייתה קריסה אידיאולוגית. עכשיו, לפרט אותה יותר, היו כמה אירועים שהתרחשו באותה תקופה. מלחמת המפרץ וירי הטילים על מדינת ישראל, מדינת ישראל הייתה תלויה באופן מוחלט במערך הלוויינים האמריקני, נדרשה לכל ההתראות, ההזדקות, כל מה שהיה התבסס באופן מוחלט עליהם. רבין ראה את זה ורשם לפניו שלמדינת ישראל אין שום אפשרות להתגונן מפני התקפות טילים. זה היה דבר אחד. דבר שני שקרה, הוא ראה את הבריחה מתל אביב, וזה מאוד מאוד השפיע עליו. ממש, ואז הוא אמר, וגם הציבור הישראלי כבר לא מסוגל יותר לשאת את המלחמות האלה. עכשיו, היה עוד דבר, היה לרבין תפיסה אסטרטגית של שלושת המעגלים. שהיה את המעגל הראשון הפלסטיני, מעגל שני ירדן מצרים, מעגל שלישי עיראק איראן, וסביב המעגלים האלה רבין אמר, בגלל מלחמת הטילים, אנחנו חייבים את עזרת ארצות הברית כדי לנצח במאבקים האלה. אז אני חייב להשתיק ולהרגיע, לסדר את המעגל הראשון הפלסטינים, בשביל שאנחנו נוכל לנצח את המעגל השלישי. השילוב של כל אלה הביא את רבין ממש לשינוי תודעתי. הוא הפסיק להאמין ביכולת שלנו לעמוד במלחמות, הוא הפסיק להאמין ביכולת של הצבא לנצח את המלחמה, ולהכריע את המעגל, את הניצחון במעגל השלישי. זה הוביל את רבין להכרעה אסטרטגית שהוא חייב ללכת בכל מחיר, ללכת לפתרון. זה גם הייתה התחייבות שלו לפני מערכת הבחירות ביוני 92. זו הייתה ממש התחייבות. אני רוצה להגיד את זה בצורה הרבה יותר בוטה, בוא תראה אם אתה חותם על זה. רבין האמין שבמלחמה הבאה אנחנו נפסיד. הציבור בישראל אין לו את הכוח הנפשי, אין לו את יכולת עמידה, אין לו את צדקת הדרך בשביל לנצח את המלחמה הבאה. אנחנו לא רוצים יותר לראות שכול, אנחנו לא רוצים לראות יותר הרוגים, אנחנו לא מוכנים להסתכל בעיניים של המשפחות השכולות ולהגיד להם, זה הקורבן שהיינו חייבים לשלם על מנת לשמור על העצמאות שלנו. פשוט הציבור בישראל התעייף, הוא ראה את הציבור בורח מתל אביב בזמן מלחמת המפרץ ואמר, את המראה הזה אני לא רוצה לראות שוב, כי המראה הזה הוא מראה של כישלון ותבוסה, ואני לא מוכן שבקדנציה שלי יהיה כישלון ותבוסה. ולכן הוא אומר, בוא נדחה את האימות, כי באימות נפסיד. תראה, הוא לא אמר, רבין אף פעם, אין שום ציטוט שאני מכיר, ואני מכיר די טוב את הדברים שהוא אמר, רבין לא היה איש צבא ברמה חברה ושסה גידיו, הוא מעולם לא דיבר על תבוסה, אבל אין ספק שהוא חשב, כל שאר הדברים שאמרת הם נכונים, הוא לא חשב שאנחנו מסוגלים לנצח, אז ההיפוך של זה תבוסה, אני לא בטוח, אבל הוא לא חשב שאנחנו מסוגלים יותר לנצח או לעמוד במלחמה, וזה היה מניע מאוד מאוד משמעותי, מלבד כל התמרונים הפוליטיים שהיו אחר כך שהובילו את רבין לאותה נקודה וכולי, שאני מפרט אותם בספר, אבל בנקודה הזאת רבין פשוט התהפך, הוא עבר שינוי מאוד גדול. עכשיו, משהו מאוד חשוב לומר על רבין, רבין היה בן אדם שהסתכל על המציאות דרך הפרדיגמה הביטחונית בלבד, כי זה היה הדבר היחיד כמעט הוא הסתכל עליו. אין כמעט, נגיד, לא, הוא לא היה בן אדם, אני יכול להגיד מפרס, לפרס היו נגיד הרבה ממדים, חלק מהם לא היו מחוברים למציאות, אבל פרס הסתכל על המציאות בהרבה יותר ממדים, היה לו חזון במובן הזה, הייתה לו אסטרטגיה שלא תמיד התחברה לחזון, הוא יכל היה להסתכל על כלכלה, הוא יכל היה להסתכל על עניינים מוסריים, היו לו עוד, לרבין לא היה את כל הדברים האלה, רבין היה עסוק מאוד רק בפרדיגמה הביטחונית,
אשתו העידה בשיחה עם יוסי ביילין אחרי שהוא נרצח, יוסי ביילין שאל אותה, מה רבין חשב, מה רבין תכנן לגבי מדינה פלסטינית וכל זה, היא אמרה לו, תראה, רבין לא תכנן רחוק, הוא לא חשב רחוק, הוא חשב בעיקר קדימה על הכאן ועכשיו, זה ממש ציטוט, אני מצטט כמעט מילה במילה את הדברים שאמרה לאה רבין אשתו בשיבה ליוסי ביילין, על פי עדותו של יוסי ביילין. אז זו הייתה התפיסה שלו בהקשר הזה. הוא לא היה לו את ה... לא היה לרבין, גם צריך להבין איך הוא גדל. הוא גדל, אמא שלו הייתה ממש קומוניסטית, רוזה האדומה. הוא לא היה לו שום קשר, נקרא לזה, הוא לא כמו בן גוריון או ברל כצנלסון, אנשים שבאו, היו מבתים, הם למדו בישיבה, למדו בחיידר, ההורים שלהם היו דתיים, הוא לא בא מבית כזה. הוא בא מבית אנטי דתי, במובן מסוים אפילו אנטי יהודי, כאילו, מבחינה, כי זה היה בית של אווירה קומוניסטית. אז לא היה לו, נגיד, את היסוד הזה בתוך האישיות שלו. לא היה לו את היסוד הזה. היסוד בעיקר היה הרגל המרכזית שעליה הוא עמד, והוא היה אישי, הרי רבין היה מפורסם, רבין היה מפורסם בזה, אהבו אותו מאוד על זה, העריכו אותו מאוד על זה, הוא היה איש ביטחון מהמעלה הראשונה. זאת אומרת, צריך להגיד מי זה רבין מבחינת... מאז הפלמ"ח ועד, כולל האינתיפאדה הראשונה, שהוא דרך, הוא היה שר הביטחון בתקופה שהיא פרצה. תראה, בכל מקרה, אני התחלתי מנקודה, גם נקודה אחרת, אני חושב שהיא מאוד מאוד חשובה להבין את זה, ואני חושב שהיא נקודת עומק יותר משמעותית. בסופו של דבר, הדברים לא התחילו, נגיד, הדברים לא מתחילים בגלל רבין או בגלל נתניהו או בגלל מפקד כזה, למרות שיש לזה משמעות אדירה, כן? אבל זה השכבה השנייה. השכבת עומק היא בסופו של דבר, האסלאם, וזה משהו שחייב להיות על השולחן, וזה משהו שאנשים חייבים להבין אותו. טוב, יש פה הזקה. חשוב להבין שהחמאס הוא חלק מתנועת האחים המוסלמים, ותנועת האחים המוסלמים נוסדה במצרים בשנת 1928-29, יש על זה מחלוקת. עכשיו, אני רוצה להביא ממש ציטוט קצר, שידגים את פולחן המוות שקיים שם, כי מה שאנחנו רואים היום חייב להיות לו הסבר מעבר לסכסוך טריטוריאלי ומעבר אפילו מעבר לסכסוך מדיני, מעבר לכל סוג סכסוך אחר, חייב להיות לו הסבר אחר. עכשיו, חסן אלבנה הוא עכשיו המייסד של האחים המוסלמים במצרים, והוא כתב, ללא כחל וסרק, הוא השתמש בביטוי שנקרא מלאכת המוות, והוא הסביר את זה, והוא כתב, אומה שבקיעה במלאכת המוות ויודעת כיצד למות, מוות אצילי, האל יעניק לה חיי עושר בעולם הזה, וחיי נצח בעולם הבא, הרפיון שהביא להשפלתנו נובע אך ורק מאהבת העולם הזה וסלידה מפני המוות. במקום אחר הוא כתב, המוות הוא מלאכה ככל המלאכות, יש אנשים שמיטיבים לעשותה ויודעים כיצד למות מוות מכובד, ואז מוכרים את טיפת דמם במחיר הגבוה ביותר, ומרוויחים ממנה רווח גדול מכל מה שיכולים בני אדם לעלות על דעתם, וכולי, הוא ממשיך ומעלל את זה. עכשיו צריך להבין, התפיסה הזו, אני חושב שאפילו לנאצים לא הייתה, גם לנאצים לא הייתה תפיסה כזו, תפיסה שכל כך נהללה ושיבחה את המוות, וראתה בו דרך חיים, זה משהו שהוא מאוד מאוד ייחודי לאסלאם. עכשיו, חסן אלבנה הוא כאילו לכאורה רחוק, ב-1929, הגיעו אחר כך, היו עוד הוגים, היו הוגים סייד קוטב, ואני לא אכנס פה עכשיו לכל הציטוטים ולכל הפירוט, אבל בסופו של דבר יש מה שאני מראה בפרק, שהוא בא לפני הפרק על הטרור, אני מראה ממש עובר שם ברפרוף, האמת שאני מתחיל כבר מהתקופה של האסלאם, עד בעצם לזמן המודרני, וזה לא רק חאג' אמין אל-חוסייני, אלא גם לערפאת, כל תנועת הפתח שאנחנו מכירים, זו תנועה שמייסדים שלה היו שייכים לאחים המוסלמים, כולל ערפאת עצמו. אשר, שהוא היה כאילו חילוני. זה חלק מחוסר ההבנה, הקונספציה שעדיין חיה, קיימת ונושמת בתוך מדינת ישראל, בקרב הקצונה הבחירה של צה"ל, שכאילו יש איזשהו צד מתון או איזשהו צד חילוני, או המון מילים עברו, המון מונחים ומילים עברו אביוז לאורך השנים, והם פשוט איבדו את המשמעות שלהם. אין שם שום חילוניות במובן שאנחנו מבינים אותה ומכירים אותה כמו באירופה או כמו בישראל, אין שם שום מתינות במובן שבו אנחנו תופסים אותו, יש שם אסטרטגיות שונות, אבל המטרה, ואני מדבר בעיקר על האסלאם, כמו שהוא בא לידי ביטוי פה, בקרב הפלסטינים, הוא גרסה מאוד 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 רצחנית, וחסרת פשרות.
וזה מה שאנחנו מתמודדים מולו. עכשיו, כשזה מה שאנחנו מתמודדים מולו, ופתאום מגיעה הקונספציה שאומרת, אוקיי, וזו הייתה הקונספציה של אוסלו, בואו ניתן להם את השטח והם יעשו את העבודה, התוצאה פשוט הייתה מה שהתרחש מתחילת הסכמי אוסלו, לא שלפני כן לא היה טרור, אבל בעצם הענקנו להם במו ידינו, הענקנו להם תשתית, טריטוריה, והתוצאה שקיימת היום בעזה, היא לא התחילה בהתנתקות. הרבה אנשים אני חושב טועים גם לגבי זה. מדינת ישראל במאי 94, זה היה ההסכם הראשון מסדרת הסכמי אוסלו, הצהרת העקרונות בספטמבר 93 הייתה מפת דרכים, אבל ההסכם האמיתי הראשון היה הסכם קהיר, שהיה הסכם עזה ויריחו, ושם מדינת ישראל נסוגה מכל רצועת עזה, מלבד הרצועה של גוש קטיף והיישוב נצרים וכפר דרום. זהו, ההתנתקות בעצם שאריק שרון בסופו של דבר עשה, הייתה המהלך המשלים לאוסלו, אבל בעצם כל המהלך הגדול בוצע כבר באוסלו, מדינת ישראל יצאה משם, וכל הזמן הייתה תקווה שהעסק יסתדר. כשרבין הלך להסכם, והוא ראה שההסכם לא מתקדם, והוא ראה את הטרור שמתרחש, הוא פתאום פנה בתקופה די מהירה, זה לקח לו קרוב, קצת יותר מחצי שנה, לפנות לקונספט של הפרדה, ולהתחיל לראות בהפרדה את חזות הכל ואת הפתרון. רגע, אתה רץ הרבה יותר מהר בשביל, נראה לי, כל מי שלא קרא את הספר, וכל מי שלא מכיר גם את הסדרה המעולה של דוקטור מיכאל בן-ארי, המסע על האסלאם, שלחתי אותה עכשיו בטלגרם. כאילו כל הדברים שאני ציינתי את עצמי נגיד 5 שנים האחרונות, אז באופן מרוכז עכשיו אני משתף שוב, כדי שאנשים יכירו. בוא נתחיל בזה. למה בכלל הם עצמו את עיניים לראות שזאת תנועה דתית, שבעצם ערפאת הוא בסך הכל מנהיג מוסלמי, פונדמנטליסטי, ג'יהדיסטי, שרוצה לסלק את הנוכחות היהודית מחבל הארץ הזה, בגלל שזה אזור ששייך לאסלאם, כמו דרך אגב כל העולם, אבל מתמקדים דווקא פה, בגלל שפעם זה היה שייך לאסלאם, וזה שטח שנלקח מהם. למה להם בעצם לחלן אותו? מה האינטרס? כי אם אתה מחלן אותו, יש פתרון. אם אתה מחלן אותו, אתה יכול להכניס את כל זה לתוך תבניות רציונליות, ולהגיד, תקשיבו, יש פה סכסוך, אם אנחנו נעשה כך והם יעשו כך, אם אנחנו נעשה פשרה והם יעשו פשרה, יהיה פתרון. אם אתה לא מחלן את הסיפור הזה, יש לך פה סיפור שהוא לכאורה בלתי פתיר. וזו התשובה המהירה. אני יכול לתת תשובה שהיא מעמיקה יותר ולהיכנס לתוך, כי הרי הרצון לראות בסופו של דבר את העסק הזה כמשהו רציונלי גם היה כאן בברית שלום, לפני 100 שנה, כשהם הגיעו לפה והם ישבו פה באוניברסיטת ירושלים, והתמחו במדינה דו-לאומית, והם חשבו שאם אנחנו נהיה ככה, ואם נעשה כך, ואז יהיה פה שלום, זה משהו שהיה קיים עוד לפני כל מדינת ישראל, זו תפיסה שמלווה את הציונות, מהרגע שהציונות נוסדה, התפיסה הזו שיש לנו אפשרות להגיע לפתרון, אם הם יבינו את ההיגיון שאנחנו עוזרים להם, שאנחנו מפתחים את הארץ, שאנחנו לא רוצים להילחם איתם, אנחנו רק רוצים בטובתם וכו'. התפיסה הזו מלווה את הציונות, וזו תפיסה שכושלת דור אחרי דור אחרי דור, אבל היא נשארת, כי בסופו של דבר הציונות החילונית מחפשת את התקווה, והיא לא יכולה למצוא את התקווה באימות דתי. והיא לכן היא מחפשת את התקווה באימות שהוא לא דתי, והיא מנסה כל הזמן להסתיר, אבל זה, הניסיון להסתיר מתפוצץ לנו בפנים פעם אחרי פעם. אנחנו התפוצץ אגב גם עם אבו מאזן, כשהלכו וניסו לתת לו את הכל, והוא התפוצץ אצל אהוד ברק כשהוא ניסה לתת את הכל, והוא מתפוצץ שוב ושוב. זהו, אבל אני רוצה, בוא נחזור שוב, כל פעם לחזור ל-93, 94, 95, אני חושב הלידה של הדבר הזה מסגירה הרבה מאוד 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 דברים, וזה אני חושב הדבר החשוב. מהרגע הראשון הם הפרו את ההסכם. זאת אומרת, מהרגע הראשון, לא שהם הפרו את ההסכם בסעיפים כאלה או סעיפים אחרים, אתה יודע, בדברים קטנים, נגיד הסוחר, שהוא בא ונכנס לך לבית, אז הוא אומר, אוי, שכחתי את הצ'ק, אני אביא אותו שבוע הבא. אלא הוא גם לא הביא את הצ'ק, וגם עשה מסיבות. וגם עקף את המונה מים שחיברת בשביל שתדע כמה מים הוא צורך, הוא עקף את זה, אמר, מה, זה היה ככה. וגם, כלומר, הם לא נתנו שום דבר בחזרה. וגם כשהם אסרו, נגיד, פעילי ג'יהאד אסלאמי וחמאס, כי הרי בסוף זאת הייתה המטרה של אוסלו, טיפול בחמאס, בלי בגץ ובלי בצלם. גם כשהם עצרו פעילי חמאס, הם עשו את זה עם דלת מסתובבת, זאת אומרת, עוצרים אותם ליום יומיים,
רק כדי לעשות יחסי ציבור לרשות, שבעצם היא מועילה וטובה, והיא עוזרת, הביטחון המסכל שלה עוזר לנו לישראל, ושחררו אותם יומיים שלושה אחר כך. וכשביקשנו הסגרה, שזה כאילו היה כתוב בהסכמים שהם אמורים להסגיר לנו את אותם מחבלים, הם לא הסגירו לנו. הם פשוט לא הסגירו. וכשהיה אמור להיות לנו רשימה של החמושים ברשות, של הרשות הפלסטינית, של מי במשטרה הפלסטינית, מי האנשים, הוא, מוחמד מג'דלה ועוד איזה 5,000 איש אחרים, לא קיבלנו. לא קיבלנו מעולם את הרשימה, או שקיבלנו רשימה, אבל היו פי רשימות 3 או 4 חלקיות. חלקי. זאת אומרת, הם לא עשו שום דבר בשביל לבנות איתנו את האמון. וכל הזמן אנחנו צריכים לעשות צעדים בוני אמון איתם, במקום שזה יהיה הדדי. עכשיו, הנקודת התחלה של כל אוסלו הזה הייתה נקודת התחלה מאוד מאוד של חוסר אמון של האמריקאים כלפיהם. לכן לא ברור, כלומר, לא הייתה להם שום לגיטימציה בינלאומית לערפאת ולחבורת רוצחים שלו. איך יכול להיות שהם יכולים להפר את הסכם פעם אחרי פעם אחרי פעם, ואף על פי כן, ישראל כאילו מחויבת לבלוע את כל הצפרדעים האלה. בשנים הראשונות, לפני שהם קיבלו את הלגיטימציה הבינלאומית, שלא יודע מאיפה היא באה פתאום. אני מנסה לחשוב רגע מאיפה להתחיל. אני אתחיל ככה, קודם כל מהערפת לגבי הכוונה לשלום. מהרגע, בשום שלב, אין שום נאום מתועד של ערפת, שהוא פונה לעם שלו, כמו שפנו אצלנו, המנהיגים אצלנו, שהם פנו ואמרו, אנחנו רוצים שלום, no more bloodshed, זה היה נאום של בגין בכזה, אבל כן, זו הייתה אווירת הנאומים גם של, זו הייתה אווירת הנאומים גם של פרס, של רבין, של כולם, של כל המנהיגים שהובילו את זה. אין שום נאום מתועד של ערפת בערבית, שהוא פונה לעם שלו ואומר להם, חבר'ה, אנחנו הולכים לשלום, אנחנו נעשה פשרה היסטורית, אנחנו רוצים די למלחמות, די להרג, אנחנו נעשה שלום עם היהודים, יהיה פה טוב. מה שכן, יש הרבה מאוד נאומים מתועדים, שבדיוק, שהוא אומר להם ההפך, הנאום הכמובן מפורסם יותר, זה נאום על ג'יהאד שהוקלט בחשאי במסגד ביוהנסבורג, אבל היו עוד שורה של נאומים אחרים, שבהם ערפאת לא מפסיק לדבר בצורה מאוד מאוד לוחמנית, וכל הטרמינולוגיה שלו, כל המונחים, כל הרמזים, כל הקוד שהוא השתמש בו, היה קוד שנועד לסמל לאוכלוסייה הפלסטינית, אנחנו לא מתפשרים פה על כלום, הפשרה שעשיתי כמו הסכם קוראש, אנחנו הולכים, ממשיכים בתוכנית השלבים לחיסול מדינת ישראל, זה מה שזה היה. עכשיו, השאלה הייתה, בעצם, למה רבין ופרס המשיכו עם זה? עכשיו צריך לזכור שכשרבין הלך להסכם הוא התנה את זה, הם אמרו את זה בצורה מאוד ניסוי. הוא אמר שזה ניסוי, הוא קרא לזה פיילוט פרוג'קט, הוא אמר שזה תלוי קודם כל בהתאם, הבטיחו את שינוי האמנה הפלסטינית, הבטיחו כמובן להפסיק את הטרור, שזה היה העיקר, יוסי ביילין, אי אפשר לשכוח את יוסי ביילין ואת מבחן הדם. לגבי האמנה הפלסטינית, אני חייב לומר שזה אחד הדברים הכי הזויים. הרי לערפאת לא היה בעיה, שום בעיה לשקר בכל שלב לגנות פיגועים, היה לו קצת קשה לבלוע את זה, אבל סך הכל שקרן בלתי נילא. למה יש בעיה לשנות את האמנה הפלסטינית? ביג דיל, תשנו אותה. רק הבטחתם דבר אחד, פורמלי. תשנו את האמנה הפלסטינית. דרך אגב, ישבתי פה ממש באולפן הזה, לפני שבועיים, עם אחד האנשים שהיה הכי מקורבים לרבין, גם בתקופת אוסלו וגם לפני, הוא היה דובר שלו, והוא אומר, הנה, והם שינו את האמנה הפלסטינית. אמרתי לו, לא, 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 חביבי, אתה טועה, הם לא שינו, תגגל, תעשה מה שאתה רוצה, הם לא שינו את האמנה הפלסטינית. האמנה שקוראת להשמדת מדינת ישראל, לא שינו אותה. מה הסיפור? לשנות אותה רק כדי להשתיק את הימין המעצבן הזה, שכל הזמן אומר, הם לא שינו את האמנה. תראה, זו שאלה, אני כמובן, אין לי תשובה, אין הסבר, כאילו, ערפאת לא, אין תיעוד של ערפאת שהוא סיפר באיזשהו, לאיזה מישהו שהוא אחרי כן הלך ופרסם, וזה למה בדיוק הוא הלך בדרך הזאת. אני יכול לתת את הפרשנות האישית שלי, למה הוא בחר בהתנהגות כזו, ודעתי כזאת. קודם כל, זה היה לו חשוב. האמנה הפלסטינית הייתה המסמך המכונן של אלה שמגדירים את עצמם עם פלסטיני, או של הקבוצה הזאת של תושבי ארץ ישראל המערבים, הערבים שחיים פה, זה היה מסמך מכונן שלהם, הוא התייחס אליו מאוד בכבוד. הוא לא התייחס אליו בזלזול. אז כנראה שזו סיבה אחת. שתיים, הוא היה שקרן פתולוגי.
על זה יש עדויות אין ספור, לא רק שלנו מצד נגיד היהודים שהם נגדו, זה גם עדויות מצד הערבים, חלק מהעדויות מובאות בספר. הוא היה פשוט שקרן פתולוגי, והוא ראה שהוא יכול להתל, הוא פשוט ראה שהוא יכול להתל. הוא גם שיקר לרבין בפנים בזמנו כמה וכמה פעמים, ורבין ידע שהוא משקר לו, כולם ידעו שערפת שקרן, והוא פשוט יכל, הוא פשוט יכל לעשות את זה, והוא עשה את זה. הוא יכל להוליך את כולם בכחש. עכשיו, במובן מסוים, פרס, אחרי הרצח רבין, פרס הפך להיות שבוי לגמרי בידיים של ערפאת, בטח אחרי גל הטרור שהיה פה בפברואר ומרץ 96, פרס כבר היינו קרובים לבחירות, ולפרס, המצב של פרס היה קשה מאוד, הוא היה זקוק להישג, ופרס היה מוכן לאכול כל דבר, בשביל שיהיה לו את ההישג הזה של שינוי האמנה הפלסטינית. וערפאת ידע את זה. והוא שיחק את המשחק, הוא שיחק את המשחק, בסופו של דבר, אבל הוא לא שינה את האמנה, ובשיח הפנימי שלהם הם המשיכו להגיד שהם לא שינו את האמנה, ואני חושב, וזה חלק מהקודים הפנימיים שלהם, שהם דיברו עליהם, העבירו אותם, והתקשורת הפנימית בתוך החברה הפלסטינית, שאותתה, חברים, הכל בסדר, אל תדאגו, אנחנו ממשיכים בתוכנית השלבים, וזה היה מאוד מאוד חשוב. אז אני חושב שאלה הסיבות בסופו של דבר, למה הוא לא שינה את האמנה. אבל אין לזה באמת איזושהי סיבה פורמלית שמישהו מכיר, או שערפאת כתב עליה. עכשיו, שאלת קודם, למה רבין ופרס, למה הם נשארו צמודים לזה, למה... מאוד, אני חושב שיש פה הסברים שהם גם מתחום אני חושב שהם חלק מתחום הפסיכולוגיה, אבל בסופו של דבר, אני חושב שעבר עליהם משהו שעובר על מהמר, שנכנס לקזינו ומתחיל, מפסיד את הסכום הראשון, ואז הוא מנסה להחזיר אותו. רבין ופרס, אחרי, רבין בעיקר, כן, רבין הגדיר את זה כפיילוט פרוג'קט, לא היה לו דרך, זה כאילו לא הייתה לו דרך אחורה מבחינת עצמו. למה? כן, אבל הוא מסתכל... הגדיר את זה, אבל בן אדם הגדיר את זה כניסוי, וגם הוא אמר לעם, חבר'ה זה ניסוי, וגם בזמן ישיבת ממשלה הראשונה, שהפרוטוקולים שלהם נחשפו אחרי יציאת הספר לאור, אז דיברו על זה כניסוי. מה, למה אי אפשר לחזור אני אחורה? חושב שהוא, אני אגיד, אני אגב, אסביר. אמרתי זה כשלא הייתם מחובר, אבל זה שאי אפשר לחזור אחורה מאוד מחליש אותנו מול האויב, או מול הפרטנר במרכאות כפולות, כי אם האויב יודע שלעולם לא תוכל להשיג את השליטה שלו חזרה למצב הקודם, ולגלגל את המצב לאחור, או לכבוש את השטח שלו, אז הוא רק יכול להרוויח. אני חושב שהסיבה שהוא לא חזר אחורה, הסיבה המרכזית לכך, היא בגלל שלא היה לו, בלי לנתח נגיד מניעים אישיים שלו, זה לא היה לו גב. מה זה אומר? מפלגת העבודה לפני הסכם אוסלו, עוד ממשלת רבין, ממשלת רבין של יוני 92, היא הייתה, היה בחלק כבר שהיה ממש שמאל קיצוני כמו מרץ, הייתה שם קביצה, חוג משוף של ביילין, שהיה שם מאוד, לא היה שום הבדל בינם לבין מרץ, שזה היה כבר קבוצה די גדולה בתוך מפלגת העבודה, שרובה הייתה מזוהה עם פרס. ורבין, ואחרי שנחתם ההסכם, מה שקרה זה שהיה שם איזשהו תהליך טרנספורמציה מדהים של כולם, כולם ישרו קו פשוט עם האג'נדה החדשה. יוסי ביילין כתב על זה שהוא היה בהלם, הוא כתב שהוא מוטרד מזה, שזה הימם אותו, שאנשים שבמשך שנים לא הפסיקו לתקוף אותו ולהתווכח איתו, פשוט אף אחד יותר לא צייץ מילה, אף אחד לא דיבר, הוא אמר בעצמו, הוא לא הבין איך זה יכול להיות. עכשיו רבין בעצם במובן הזה, אתה מתאר בספר הזה שרבין כאילו היה כל הזמן חושש, ואמר שנייה, אבל תפגע בביטחון ודברים כאלה, ופתאום יש איזה יום אחד שהוא אומר, לא, זה תהליך וחייבים להמשיך אותו, ופתאום הוא מדבר כמו פרס. באיזה יום אחד, פתאום משהו קורה שם. אני חושב שרבין היה כל הזמן היו בתוכו, שוב, זה פרשנות אישית, ודרך אגב, אני לא מוצא בן אדם, זה לא שיש מישהו אחר שיכיר את רבין ואמר דברים אחרים, כן, כי קשה מאוד לדעת מה מתחולל בתוך נפש של בן אדם, אבל מתוך כל מה שאספתי וקראתי, דברים שהוא אמר ונאם ודיבר וחשב, שדברים שהוא כמובן, את המחשבות שהוא נתן להם ביטוי כמובן, רבין
התחושה שלי הייתה שהוא היה במאבק פנימי מאוד גדול. מפעם פעם יצא לו רבין הישן, היו לו התבטאויות שהוא קרא להם עם של, שהוא קרא להם תרבות של רוצחים, וזה מה שיש לנו ועם זה אנחנו צריכים להתמודד. ופעם אחת הוא אמר אנחנו משלמים בגלל הכיבוש וזה המחיר של הכיבוש, כאילו שהוא דיבר כמו מרץ. ופעם אחת הוא אמר, וזה היה ימים לפני שהוא נרצח, שהוא דיבר על זה שהוא סימן, הוא נתן את האסטרטגיה, חזון מאוד מאוד, הייתי אומר, היום זה נתפס כימני, אז זה ממש לא היה ימני, כן, על הבקעה, על ירושלים רבתי, והוא דיבר, וכמובן הדברים שהוא אמר פעם לפני כן, לפני הבחירות על רמת הגולן. זאת אומרת, אתה רואה שרבין, כאילו מתנדנד מצד לצד, מצד לצד. לי אין ספק שהעובדה שהטרור הבלתי פוסק, והוא לא ראה עוד את התוצאות הקשות מאוד בזה, הוא ראה כבר חלק, כן? אבל פברואר, מרץ, ב-96 הוא כמובן כבר לא ראה. הוא היה הרי, כל כולו היה איש ביטחון, ובסופו של דבר הכשל הכי גדול של ההסכם הזה היה על הביטחון. אני חושב שזה משהו שתסכל אותו בצורה בלתי רגילה. אני די בטוח שהיו לו התלבטויות ודברים, אבל אין אנשים שבאו אחרי כן ואמרו, רבין התלבט, סיפר לנו שהוא, אין לזה עדויות ממש, כן? הוא אמר, אני רוצה לבטל את אוסלו, שאני הולך לבטל את אוסלו. לא היה כזה דבר. מצד שני, אתה רואה גם, כאילו, לא ראית שום שלב שהוא ממש שלם עד הסוף. הרי הוא הלך לכיוון, פתאום הוא שינה את כל הקונספט, והלך לכיוון של הפרדה. אז בקטע הזה, רבין, תראה, אני מזכיר, רבין הלך, כשהוא הלך לאוסלו חשבו על שלום, אבל מהר מאוד הוא שינה את זה, וזה הפך להיות החזון ההפרדה. ופרס מאוד מאוד התנגד לקונספט הזה. ומאוד מוזר, כי מה קשור חזון הפרדה, אם מראש הוא אמר שאסטרטגיית הטילים היא זאת שמחייבת אותנו, מישהו, או אנחנו, או פרטנר, שישלוט בשטח. זאת אומרת, רבין ידע את הדברים האלה, אני משתגע מזה שהוא מצד אחד ידע על הטילים, ומצד שני, הוא שכח מהטילים חצי שנה אחרי. לא, אבל זה לצורך העניין, לטילים, אף אחד לא ראה בעזה או בזה, אף אחד הרי לא, או ביהודה ושומרון, אף אחד לא חשש מטילים, כן? זה הם זלזלו מאוד בערכות האלה. משהו שיעזור להבין את נושא החזון ההפרדה. קודם כל, הטילים במובן הזה של טילים מעזה ומיהודה ושומרון, זה לא היה רלוונטי, הם להגו למי שראה חשש כזה, מזה רבין לא חשש בשום, שאין שום חשש כזה שמובא על ידיו או על ידי פרס או מישהו אחר מאלה שתמכו בהסכם. אבל מבחינת טילים מכיוון עיראק, איראן, אז מזה הוא חשב שזה ייפטר, כי מה זה ייפטר? זאת אומרת, מדינת ישראל תוכל להילחם בזה בעזרת ארצות הברית, כי היא תשתיק את כל המעגל הראשון עם הפלסטינים באמצעות הסכמים עם הפלסטינים. אז בהקשר הזה, אז ככה הוא ראה את זה. אבל החזון היה בהתחלה, היה חזון של שלום. עכשיו, משהו שאנשים צריכים לדעת, זה שחלק מההסכם של קהיר שנחתם במאי 94, של חלק זה היה ההסכם הראשון, עזה ויריחו, אז חלק מההסכם הזה היה הסכם שנקרא פרוטוקול פריז, הסכם שנחתם בעמל רב, ויצר איחוד משקים בין הכלכלה הפלסטינית לכלכלה הישראלית. זאת אומרת, הוא יצג, קוראים לזה מעטפת מכס אחת. זאת אומרת, מה זה אומר? תנועה חופשית. מה אכפת לי ממעטפת מכס ומהפרדה, כאילו... אז תראה, אני אסביר, מה שההסכם הזה אפשר, תנועה ומעבר, סחורות ובני אדם הם משני המשקים. זה היה חזון, כאילו חזון של שיתוף, חזון של שלום. הרי כשהטרור לא הפסיק, והתחילו, אבל התחילו פיגועי התאבדות, אז רבין חשב, כאילו מה עושים, ואז הוא אמר, חבר'ה, אנחנו צריכים הפרדה. ואז הוא שלח את אותו אחד שהכין את ההסכם שעבד עליו יותר מחצי שנה, דוד ברודט, שהיה מנכ״ל משרד האוצר, הוא שלח אותו להכין הסכם חדש, שבעצם ייצר הפרדה בין המשק הישראלי והמשק הפלסטיני. כאילו, הוא כאילו הלך לאיבוד, במובן הזה. הוא לא עצר באותו שעה לשאול את עצמו, אוקיי, רגע, משהו פה, העסק שלנו נכשל, בואו נעשה איזה ישיבה, נחשוב פנינו לאן, לאיפה זה ממשיך, למה אני רוצה עכשיו הפרדה? לא. היה שינוי, פשוט שינוי דרמטי של הוויז'ן, של, אם היה ויז'ן, כן? אבל של הכיוון אליו הולכים, והולכים לכיוון של הפרדה. ואז התחילו ללכת לשם. פרס מאוד התנגד לזה, אבל אחרי שפרס נשאר לבד ונשא באחריות למה שקורה פה, ובפברואר מרץ 96 גל הטרור שהיה בארץ עם הפיגועי התאבדות שהיו אז,
אז פרס הודיע, אחרי הפיגוע ההתאבדות השני, נדמה זה היה, שהוא מצא את הפתרון, והפתרון הוא הפרדה. אז אותו פרס שתקף את רבין, טופל, אפשר להמשיך. אז פרס אימץ את ההפרדה, וגם הוא, עכשיו שוב, זה לא נולד כתוצאה מאיזשהו ויז'ן, כתוצאה מאיזשהו דיון אסטרטגי מעמיק, זה נולד מפאניקה, זה נולד ממקום של אובדן השתונות, זה נולד ממקום של אנחנו לא יודעים מה לעשות, אז פתאום צעקו הפרדה, בואו נעשה הפרדה. מה שאנחנו רואים היום בעזה, זה תולדת חזון ההפרדה שנולד משום מקום, שכאילו אנחנו יכולים לסגור את המאבק שיש לנו מולם, הם יהיו שם, אנחנו נהיה פה, ושלום על ישראל, כשמדחיקים הצידה את כל האינסנטיב, את כל המניע האסלאמי שנמצא בשורש העניין, וכאילו אומרים, אוקיי, אם נבנה גדר גדולה למעלה, למטה, מחסום תת-קרקעי, נשים תצפיתניות, זה יפתור את הסיפור, אבל זה לא פותר לנו את הסיפור. זה לא פותר לנו את הסיפור, כי יש פה מלחמה שמבחינתם זו מלחמה, זו מלחמה לסוף, זה לא מלחמה, יש להם, מי שמכיר את אמנת החמאס יודע, שהיא אמנה היטלריסטית לכל דבר ועניין, והיא קוראת להשמדה מוחלטת של כל היהודים, ללא יוצא מן הכלל. וזה התרגום, מה שקרה היום זה תרגום שלה. וחזון ההפרדה עכשיו אפשר לדמיין אותו, איך הוא יכול להתרחש ביהודה ושומרון, כי גם את הפתרון הזה ניסו למכור אותו הרבה פעמים. הוא בעצם חלק מהחזון שעד היום מוכרים אותו, גם ביוזמת ג'נבה, יוסי ביילין ואנשים אחרים. עכשיו מישהו רוצה לדמיין אולי, אולי איזה 1,000 איש מגיעים אלינו עם מצנחי רכיפה, ממונעים, גולשים אלינו ממורדות השומרון לכיוון גוש דן, או מתוך מנהרות הם יוצאים, כי מחסום תת-קרקעי על גוש דן, ביהודה ושומרון כבר אי אפשר לעשות, זה הרבה יותר ארוך. או ירי צלפים, או מרגמות, או דברים כאלה. אני חושב שמה שהתרחש היום זה מכת מוות, למרות שאני לא מאמין שזה ימות, אבל אני חושב שלעבור בן אדם שיחשוב, זה פשוט מכת מוות לקונספט הזה, שיכולה אי פעם להיות פה הפרדה, ויש פה בעצם, יש פה מלחמה על שטח ארץ מסוים, וזו מלחמה שתצטרך בסוף להגיע להכרעה, מהצד שלנו כאילו היינו שמחים להגיע לפשרה, אבל מהצד שלהם לא תהיה פשרה, לא תהיה פשרה, תהיה פה הכרעה מהצד שלהם. והשאלה אם אנחנו נפנים את זה ונבין את זה, ואם לא נפנים את זה, אז אנחנו נמשיך לראות את מה שאנחנו רואים היום. בוא נדבר רגע בשפה פחות פוליטיקלי קורקט. הפרדה זה אומר חומה, הם שם, אנחנו כאן, ואנחנו פגיעים למתקפות טילים שכבר היו רלוונטיות בשנות ה-90. נכון? כן. ובעצם כל ההסכם הזה נועד, כלומר כל אוסלו וקונספציית אוסלו נועד לגרום לזה שיהיה ביטחון. זה המטרה היחידה, אנחנו רק רצינו ביטחון, זה לא היה מטעמי זכויות אדם או דברים כאלה. לא עבור כולם. זה לא היה עבור כולם ככה. נכון. עבור אלה עבור מי שמכר את ההסכם, המטרה שלו הייתה יותר ביטחון. אבל צריך להבין שכוח מניע מאוד מאוד חזק, בתוך המחנה של רבין, השמאל, חלק גדול מהשמאל, המטרה הייתה הפסקת הכיבוש. מי שהביא את זה לידי ביטוי, היו אנשים כמו עמוס עוז, גרוסמן, יוסי שריד, זאת אומרת, אלה אנשי תקשורת, זאת אומרת, היו שורה של אנשים שהביאו את התפיסה הזו לידי ביטוי, שאנחנו לא עושים את זה. השלום, כאילו, הם דיברו על השלום, אבל המטרה לא הייתה בסופו של דבר, המטרה כאילו מבחינתם הייתה קודם כל לשחרר אותנו מהחטא של הכיבוש. זו הייתה, זה מבחינתם גם היה עד היום. דרך אגב, זה טיעון שמחזיק מעמד עד היום, הטיעון הזה, ורואים אותו ושומעים אותו, הוא מנוסח טוב מאוד, אבל זה טיעון שמנוסח עד היום גם לגבי יהודה ושומרון, המטרה לשחרר אותנו מהחטא של הכיבוש, מהחטא של האפרטהייד. אבל אנחנו יכולים לשחרר את עצמנו מהחטא של הכיבוש, אם אנחנו מוכנים, אם אנחנו מוכנים לחיות כמו בתנאים ובסיטואציות של מה שתרחש היום. יונתן, בוא תן לאנשים לשאול שאלות, לדבר, אולי נתכנס לדברים שבצ'אט, לא ראיתי את הדברים בצ'אט, ראיתי ממש דברים קטנים, של אולי נגמרנו כפת ברזל ודברים כאלה. יכול שיגמר על כפת ברזל, דרך אגב, זה אחת האסטרטגיות הידועות שידענו שזה איזשהו משהו שהוא עלול לסכן אותנו, שיהיה התחלה של טפטוף מאיזשהו מקום, כנראה עזה, ואז כשיגיע מכה אמיתית מחיזבאללה,
לא היה לנו יותר כיפת ברזל, לא היה לנו שרביט קסמים, לא היה לנו את כל הדברים האלה, ולכן דרך אגב צריך ממש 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 לחסוך בכיפת ברזל, ברמה הזאת שאם עכשיו יש שיגור על יישוב וילות נחמד כמו יישוב שגדלתי בו, נגיד נווה מונוסון, שאין בו בניין כמעט מעל שתי קומות, אז לאפשר לו לפגוע, כי אנחנו פשוט לא יכולים לסכן את העתיד שלנו, את החודש, שבוע, שבועיים הקרובים, שאם יתחילו ליפול במקומות יותר אורבניים, שיש בניינים הרבה יותר גבוהים רקטות, אז לא נוכל להגן. ובסוף זה עניין של כלכלה, אנחנו לא יכולים בסוף להגן על כל המקומות כל הזמן. אנחנו צריכים לתת לחלק מהרקטות לפגוע, כי חייבים לחסוך בכיפת ברזל הזה. ההרמטיות שאנחנו התרגלנו אליה, שהם יורים, כמה, 6,000 רקטות ירו היום? אני לא זוכר. אלפי. אלפי, ואף אחת לא פוגעת, חבר'ה, המלאי שלנו ייגמר, ואת הדברים האלה אני לא אומר עכשיו, אנחנו יודעים אותם מלפני הרבה מאוד זמן. תמיר, אנחנו כבר שם, בשעות האחרונות היו כבר כמה פצועים, לפחות כמה החלטה. פצועים קשה אפילו. אז יכול להיות שקיבלו החלטה סוף סוף. לא, לא, סוף... לא, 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 אני לא חושב, כי המקום, זה המקומות הומי אדם. אני מה, חושב שקיבלו את ההחלטה. מה, כבר הגענו לאפס קיבל ברזל אחרי יום? או אפס, או שזה לא הספיקו להכניס חזרה את מלאי כלים חדש, אני לא יודע, אבל מקומות הומי אדם שיש דיווחים על על פצועים, אנחנו כבר שם. זהו, עכשיו, טוב. אם תוך יום אנחנו כבר הגענו... הקונספציה כבר קרסה כבר לפני שנים, רק שלא היינו מוכנים להודות בה. גם בסבבים הקודמים, הכיפת ברזל כמעט לא עמדה בעומס. והיו מקרים של כמעט, והתעלמנו מזה, דרך אגב, כל ההתעוררות עכשיו היא התעוררות מאוד ברורה, כי הלייזר עומד להיכנס בשנה, שנתיים, שלוש הקרובות למבצעיות, ולחסום פחות או יותר את כל הרקטות שיזרקו אלינו מטווח קצר, וזה הסוף של ארגונים שקטנים נקרא לזה, לא, שהם לא מדינתיים, כי שוב, רקטות ארוכות טווח, אי אפשר להשמיד עם לייזר, אבל קצרות טווח כמו הגרדים והקסאמים וכל הדברים האלה, אפשר בלייזר להשמיד בקלות, וגם בימים מעוננים כבר המציאו טכנולוגיה של לשים את זה על גבי מטוסים ולטוס מעל העננים ולהשמיד את זה כשזה בשמיים. אז בקיצור, היה ברור שחמאס לא ייתנו לנשק שלהם להיחלד במחסנים, כי זה בערך התאריך האחרון שאפשר להשתמש בנשק הזה, כי אחר כך הלייזר פשוט מנטרל אותו. אז... הם יודעים מה הם עושים. צריך להפסיד רק יום אחד מדינת ישראל, לא צריך להפסיד בהרבה מלחמות, צריך להפסיד יום אחד או שלושה ארבעה ימים רצופים וזהו. ואין פה מדינה וכולנו נוצא להורג. זה לא צחוק, אני לא מבין בכלל על מה דנים פה בצורה כזאת מאופקת. אני חושב שהרבה מאוד מהקצונה הבכירה שיש היום היא במובן הזה היא תולדה רוחנית של אותם ימים באוסלו. גם אז זה הייתה, הסכמי אוסלו כמובן קיבלו תמיכה מקיר לקיר של כל הגוורדיה הצבאית, קיבלו, היו כל מיני מודעות בעיתונים, שימו שלום בארץ, ותמיכה מלאה, ובטח כולם זוכרים גם את מודעות של מועצה לשלום וביטחון עם התמיכה שההתנתקות טובה לביטחון. הפיקוד היום בצהל הוא רוחנית, אסטרטגית, הוא אותו פיקוד בדיוק שקיים בעשרות השנים האחרונות, שהוא חי על בסיס איזושהי קונספציה שאני חושב לצערי הרב, וזה חלק מהשלכות העומק של אוסלו, חוסר ההבנה מי אוהב ומי אויב, חוסר הבנה, איבוד צדקת הדרך. תהליך אוסלו היו לו השפעות מרחיקות לכת על היבטים בתוך החברה הישראלית, ובאותה תקופה התבצע פיצול מאוד משמעותי של החברה הישראלית, הייתה חלוקה דיכוטומית בין תומכי השלום ואויבי השלום, ומי שהתנגד להסכם, לא, התנגד להסכם ברמה לגיטימית, כן, התנגד להסכם, חשב שההסכם הזה גרוע, וכולל כל מפלגת הליכוד פחות או יותר, סומן כתומך חמאס, סומן כמחבל, סומן כאויב. ואת זה לא קרה מאזובי הקיר, זה היה על ידי רבין, זה קרה התהליך הזה, והוא חזר על זה שוב ושוב ושוב לאורך
תקופה של שנתיים, סימן את הימין כאויב וסימן את החמאס, את ערפאת כשותף. הדיכוטומיה הזאת הייתה הרסנית למבנה החברתי במדינת ישראל. לא שלפני כן היה פה סיפור אהבה רומנטי, כן? אבל האירוע הזה היה, במובן הזה, הוא אירוע שגם הרצח תרם לו שישאר. כי אם לא היה הרצח, אנחנו יכולים לעשות ספקולציות, כן? אפשר להניח, כי רבין ישב, צריך לזכור, רבין ישב 6 שנים בממשלת אחדות, מ-84 עד 90 הוא ישב בממשלת אחדות. מאוד יכול להיות, יכול להיות שהוא היה מפסיד בבחירות, ואחרי כן הוא היה חוזר, נכנס, נגיד הוא היה נכנס עם נתניהו לממשלת אחדות. מי יודע? זאת אומרת, היה יכול להיות איזשהו תהליך של ריפוי. אבל הרצח מנע כל תהליך של ריפוי בחברה הישראלית. הוא פשוט לקח באמת את הצד שסומן כאויב, ועכשיו הפכו את הצד שסומן כאויב גם לצד של רוצחים, ולא רק אויבים. והדבר הזה פשוט יצר קרע נוראי בתוך החברה הישראלית, וזה המשיך אותו בעצם עד, המשיך אותו עד היום, זה לא נגמר. זאת אומרת שמטעמים אלקטורליים רבין עשה ניסוי בחברה הישראלית? אני לא חושב שזה היה מטעמים אלקטורליים, הוא ממש כאילו, אני אומר שוב, היה לו, היה איזה סוג של פיצול אישיות מסוים, הוא היה מתוסכל מאוד מהכישלון, מהכישלון הביטחוני שבסופו של דבר אמרנו, רבין זה היה הדבר הכי הכי חשוב לו, הוא היה מתוסכל מזה מאוד, והוא הפיל הרבה מאוד מהזעם ומהכעס שלו, הוא הוציא פנימה בתוך הבית, על מי שהתנגד להסכם, לערפאת הוא מעולם לא דיבר באותה ברוטליות, באותה גסות שהוא דיבר פה על נתניהו, הוא הגדיר את נתניהו, את הליכוד, הוא הגדיר אותו כסייני החמאס, זה היה נורא והיום, ואז זה היה מוצב, קח את מה שרבין אמר, כתב מאמר באנגלית, המאמר הזה התפרסם בניו יורק טיים, וקראו זה ליכוד חמאס קונקשן. זאת אומרת, מיליוני אנשים בארצות הברית קראו, שחצי ממדינת ישראל, חצי מאזרחי מדינת ישראל, כולל המפלגה הגדולה, הלגיטימית, חצי, שמייצגת פחות או יותר חצי מהציבור הישראלי, זה מפלגה שהשקולה לחמאס, זה מה שקראו שם, זה מה שהם יצרו, זה הסימון שהם יצרו, זה היה נורא ביום, ועד היום, יש לא מעט אנשים, וזה בהשפעה, כן, זה חינוך מתמיד, זה לא איזה משהו שנשאר מאז, אבל זה משהו שממשיך לעבור מדור לדור, זה חינוך שנעשה דרך קרנות, והרצאות, ועניינים, וכל זה, אבל זה, יש פיקוד היום בתוך הצבא, הפיקוד הבכיר, זה פיקוד שבחלק לא מבוטל שלי, הוא פשוט לא מבין, הוא לא מבין, קודם כל, אין בכלל, מונח כמו צדקת הדרך, זה כמו מילה גסה בכלל בשבילו, זה צבא שלו איבד את היכולת שלו להבין מי האויב, להבין את המניעים של האויב, להבין מה המטרה שלו כצבא. אגב, בתקופת אוסלו, הצבא הפך להיות צבא של פוליטיקאים, הם השתתפו בתוך ההסכמים, רבין עשה את זה מסיבה טובה, מבחינתו. כי כל הצהרת העקרונות, הצבא היה מנוטרל, הצבא היה בחוץ, הוא לא היה שותף להצהרת העקרונות שנחתמה בספטמבר 93, ורבין זה היה בידיעה מלאה של רבין. אחרי כן, רבין הכניס את הצבא בשביל להשתלט על העניינים, להשתלט על ההסכם, הוציאו החוצה את כל האנשים של פרס משם, והצבא הפך להיות משועבד להסכם גם כן. אז הצבא ראו את האנשיך, את הגנרלים שלנו בחליפות, הולכים וכל היום במסע ומתן עם מחבלים בדימוס. עכשיו, כשאתה גנרל שחותם אחריכם, מה זה חותם? לא אתה אישית, אבל אתה מביא את ההסכמים האלה אחר כך, והראש ממשלה שלך חותם עליהם, אתה הופך להיות נפשית, פסיכולוגית, אתה נהיה מחויב להסכמים האלה. אתה נהיה מחויב אליהם ברמה של כל המציאות, אתה כבר מפרש אותה באופן שונה. כל המציאות, אתה תופס אותה בצורה שמתאימה להסכמים האלה, כי אתה חלק מזה. וזה מה שעשו, וזה נשאר, הם הצליחו לשמר את זה במובן הזה, ועד היום. אני אומר לך את האמת, אני מסתכל היום, על היום הראשון, באמת, כמעט לא כתבתי כלום, לא בטוויטר, לא בפייסבוק, תוך רצון פשוט לא להתלהם ולהסתכל, להבין, לחכות, אבל אני מסתכל על התגובה של צהל עכשיו, אני אופתע אם היא תהיה שונה ממה שראינו, אוקיי, במקום לאור לחכות 20 יום או 15 יום ולהתחיל להוריד בניינים, התחילו היום. אבל שוב פעם, הקש בגג, בניינים ריקים, זה לא, הפיקוד הזה זה לא פיקוד, זה משהו שהוא מורשת אוסלו הדבר הזה. אין לפיקוד של הצבא היום רצון להכריע, הם גם לא מבינים על מה, לא בטוח שהם מבינים מול מה הם נלחמים, אתה לא שומע שום דיבור על האסלאם. אתה לא שומע כלום, זה מין
ואם זה ממחזור את עצמו. ואם יבואו הוראות דרג מדיני, שיגידו להם את אותם דברים, והחלפה של אנשים כושלים מיד, תוך פשוט רגע, החלפה של מפקדים, כדי שיתחילו אני להבין, חושב, אני כמו יום חושב כיפור, שיש. יום כיפור אני הרגשנו חושב. אימה, והחלפנו את המפקדים בצורה צ'יק, אתה יודע, תוך יום. בן גוריון הרי עשה את זה באמצע מלחמת העצמאות עם הפלמ"ח, כשהוא הרגיש איום אז למה מצדם. תפקודי שנה וחצי? כן, אני חושב, תראה, אני אגיד לך משהו, אני אישית, נתניהו זה לא, לנתניהו יש הרבה מאוד יתרונות, אבל לצערי הרב יש לו גם לא מעט חסרונות, ממש ממש לא מעט חסרונות. אני לא ראיתי אותו מקבל החלטות גדולות, אף פעם לא החלטות דרמטיות, בטח לא החלטות כאלה אכזריות, כמו שבן גוריון ידע לקבל בזמן אמת, ולא חשש לקבל אותן. לנתניהו אין את הקילר אינסטינקט הזה, אני לא רואה אותו, תראה, הוא במקום עצם ההצעה עכשיו ללכת לממשלת אחדות ולחפש ולהכניס את גנץ ואת לפיד פנימה, היא מראה לך שהכיוון הוא הפוך, היא לא כיוון של לפטר ולנסות לשנות משהו, זה כיוון של, ובתוך הכאוס שהיה היום, היה יכול להתרחש איזשהו שינוי, אתה, מה שקורה בצבא זה היה מחריד לראות את זה, פשוט היה מחריד לראות שאנחנו בלי צבא, איזה 7-8 שעות, לא מתרומם אף מסוק לאוויר, אף מטוס לא מתרומם לאוויר. זה פשוט היה, פשוט עוד יחקרו את זה, אני בטוח שעוד יחקרו ונשמע הסברים מאוד מאוד מלומדים מה קרה, אבל היה לכאורה, אתה יודע, כמו בזמנו בששת הימים, היה כשהלכו והביאו, זה היה כשהביאו את משה דיין, היה לביבי היום איזושהי הזדמנות לאיזשהו מהלך. אז הוא עדיין ניסה יש. להגיד להם, תפסיקו, ניסה להגיד להם, תפסיקו עם הקש בגג, אז אמרו שהם נוטים לקבל את הבקשה שלו. תשמע, לנתניהו, אני אומר, במנגנון שקיים, ואת זה ראינו גם בכל 9 חודשים האחרונים, והאמת חייבת להיאמר, לממשלת ישראל אין אחיזה משמעותית בצבא ובגופי הביטחון. פשוט אין לה אחיזה משמעותית. יש מלחמה, כן? יש את הממשלה עכשיו שאומרת, מה נתניהו שאומר, פחות או יותר, אבל הם מחליטים, הטייסים, דרך אגב, אני לא זוכר איזה טייס היה, שסיפר שהוא מחליט איזה פקודות למלא ואיזה פקודות לא למלא, לפי מה שנראה לו. אנחנו נמצאים, הבעיה שלנו פה היא בעיה הרבה הרבה יותר עמוקה, היא לא בעיה טקטית, וגם אם היה מפטר נתניהו, היום מישהו קשה לי להאמין שזה מה שהיה משפיע. השינוי פה, ואני חושב שמה, האירוע שקורה היום הוא אירוע מכונן, זה אירוע שיזכר לדורות. האירוע הזה, עוד יותר לפי דעתי ממה שאנחנו זוכרים את האינטיפאדה השנייה, ויהיו לו תוצאות, אנחנו קשה להגיד עכשיו מה יהיו בדיוק התוצאות, והסיפור הזה עוד רק בהתחלה, אנחנו לא יודעים אם לבנון, אם חיזבאללה ייכנסו או לא ייכנסו, ואנחנו לא יודעים בדיוק לאן כל העסק הזה הולך להתפתח, אבל מהבחינה הזאת, זה אירוע מכונן, ואני חושב, וזה תמיד היה ככה, אין מה לעשות, כן, היסטורית, לפחות בתוך הציונות, המשברים הגדולים הולידו תוצאות, כן, אין מה, מלחמת עצמאות והשואה הולידו, מתוכן נולדה בסופו של דבר מדינת ישראל, ממלחמת ששת הימים נולדה התחזקות צבאית, גם במלחמת, יש, בסופו של דבר קוראים מתוך משברים, יש, אבל אני לא אומר שכל משבר צומח לטובה, כי אנחנו היום אוכלים את פירות אוסלו, אבל יש סיכוי, ואני מקווה שזה יקרה, כי מה שקרה היום, יהיה לו השפעה דרמטית, אנחנו עוד נראה יובל, לאיפה. אנשים מבינים מהר מאוד הדרכות. מהר מאוד. להעיף את מאו גאזה, לא יודע מי זה, לא מעניין אותי מי זה. להעיף אותו, לשים את צ'יקו תמיר במקום, יבינו, פשוט יבינו. אין פה מה יותר מדי לבלבל את השכל. אוקיי, יכול להיות שהוא לא הבן אדם המתאים. אתה יודע מה? עצם זה שידיחו וישימו מישהו, גם אם הוא לא הבן אדם המתאים, כל המערכת מתיישרת. אין יותר בלגן, ואנחנו שוקלים להיענות לבקשת הממשלה. כל עוד העם כאיש אחד בלב אחד מאחורי הממשלה, ותומך בצעדים, אז לממשלה יש המון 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 כוח. וכל העניין הזה של דעת קהל. דעת קהל זה אולי הדבר הכי חשוב בדמוקרטיה. בדמוקרטיה שנלחמת. בסוף לא משנה אם יש אחיזה בצהל או אין אחיזה בצהל בהם כתיקונם. עכשיו אני מרגיש את כל העם מאחורי הממשלה. מי כן בין המתאים? תם, תן לי משום מה. וינטר, אפשר גם לנות את וינטר למאו גזה, למפקד אלוף פיקוד הרום. אפשר? מחר בבוקר. אין לנו את ראש,
אתה שואל אותי, אני מסכים איתך, אבל אין לנו את, אם זה היה בן גוריון, היה קורה משהו כזה, ואם זה נתניהו, זה לא יקרה משהו כזה, זו המציאות, נתניהו לא הבן אדם של המהלכים האלה, נתניהו זה בן אדם של מהלכים אסטרטגיים, של שלום עם סעודיה וכל זה, וכלכליים, ואני לא מזלזל חס שלום בשום דבר, כי לדברים סופר חשובים, סופר אסטרטגיים, אבל נתניהו הוא לא בן אדם של החלטות מהסוג הזה, הוא לא בן אדם של החלטות אכזריות, הוא בן אדם של כל הזמן אובר מחשבה על אין ספור דברים, אין ספור מהלכים קדימה, ואני חושב שהוא בהרבה מאוד מקומות, הוא מאבד את זה במקומות שבהם צריכה להיות פעולה אכזרית, נחושה מיידית באותו הרגע. וזה נתניהו לטוב ולרע. אבל אי אפשר היה לפעול היום, שנייה. היום אי אפשר היה לפעול, צריך מילואים, צריך לגייס את האנשים. אפשר לפעול ביום שני, לצאת למערכה של כיבוש הרצועה. ואנשים גויסו. זאת אומרת, אני לא יודע מה החליטו בקבינט. אני, תשמע, באמת קשה, אני לא רוצה להיות, לנסות להטות עליי את כובע הנביא. אני אומר שוב, יש לנו פיקוד בעל מאפיינים מאוד מאוד מסוימים. אני, באופן אישי, מאוד מאוד הופתע עם הפיקוד הזה, שיש לו תפיסת עולם, שהיא תפיסת עולם שלא מזהה, לא מבינה את האויב, לא מבינה איפה היא חיה, אני אתפלא עם הפיקוד הזה, פתאום יבוא עם איזושהי תוכנית מהפכנית ויחליט שקוטש את הרצאה וכל זה, וזה, הרי אם הוא היה רוצה לעשות, הרי עושים את זה היום, כי היום אדם, גם מבחינה, התמונות שיוצאות, דעת הקהל העולמית, הממשלות, התגובות, עכשיו זה הזמן לייצר שם נזק נוראי, ולא עושים את זה. אז עוד יומיים יעשו את זה? לא יעשו את זה גם עוד יומיים, זו דעתי, יכול להיות שילכו לאיזושהי מלחמה, או לאיזשהו צוק איתן, ויכנסו לאיזה קילומטר או שניים או שלוש בתוך רצועת עזה, או כל מיני דברים כאלה, יכול להיות שיקרו כל מיני דברים כאלה, אבל אני חושב שזה יהיה בסופו של דבר more of the same באותה הסקאלה, ולא איזושהי תגובה אפית, שתחרט פה בזיכרון האזורי, כגם אירוע מכונן. כרגע אירוע מכונן הוא אחד, מהצד שלהם כלפינו. שהוא אירוע מוכן, תנו דבוסה, פשוט זה נורא מה שהיה היום. עכשיו יש למדינת ישראל להפוך את זה, וזה לא מתרחש כרגע. זה לא מתרחש, ועכשיו זה הרגע, לא עוד יומיים, עוד שלושה, התחילו הלחצים הבינלאומיים עוד יומיים. להשתיק את זה ולסיים את זה ולגמור את זה, ויתחיל המסע ומתן, ויתחילו התמונות המזעזעות שאנחנו עוד נראה עם האימהות והילדים, כל הדברים המחרידים האלה, זה יתחיל ויגיע, ואז מה? אז אני... אבל יובל, השאלה בכלל הדבר הזה אפשרי, אתה מדבר על האנשים שעומדים בראש. ראינו את הנשק שעומדים ויוצאים כנגד צה"ל וכנגד מדינת ישראל בחו"ל, בערוץ התקשורת. אתה באמת מאמין שהטייסים, אם ייתנו להם פקודה עכשיו ללכת ולהפציץ, לא יסרבו פקודה? אני כיום לא מאמין שהם לא יסרבו פקודה. אגב, אם היו רוצים, יש גם תותחנים, אתה יודע, ולא רק טייסים. נכון. עם כל הכבוד לטייסים, יש גם תותחנים. ועזה לא נמצאת במרחק של 1,000 קילומטר, על עזה נמצאת במרחק של 2 מטר. אז מי שהיה רוצה לעשות את זה, היה עושה את זה. יש גם מרגמות. היה מרגמות, יש לך מרגמות. בסיור תמות, יש טנקים. ומלטים, וטנקים, והיית יכול לעשות הרבה הרבה נזק בלי מטוסים בכלל. אז אני לא חושב שזו הבעיה, אבל דרך אגב, בזמנו, אחד הדברים שקרו בזמנו מאוסלו עד האינתיפאדה השנייה, שנוצר שיח שמסביר כל הזמן, שלמה אנחנו לא מסוגלים לפעול, ולמה אנחנו לא מסוגלים לעשות, זה היה שיח נוראי, אני מתייחס אליו בספר, זה היה שיח שפשוט תטביע את האזרחים פה בתוך מדינת ישראל, באיזה ייאוש מלנכולי נוראי, של אין לנו מה לעשות, לאף אחד אין פתרון למצב, אנחנו רק צריכים לחכות שהערפת יפעל, ודווקא אריק שרון, שהיה המבקר הכי גדול של רבין, המבקר הכי בוטה של רבין, ושל הסכמי אוסלו, כשהוא הגיע לראשות הממשלה, שזה כבר היה כמה חודשים אחרי שהתחילה האינתיפאדה השנייה, כשהוא הגיע לשם, זה עדיין, זה היה במרץ 2001, לקח לו כמעט שנה, עד שהוא יצא למבצע חומת מגן. זאת אומרת, המשיכו להתרחש עוד המון פיגועי טרור, כולל מרץ השחור והפיגוע הנוראי במלון פארק, עד שאריק שרון בעצמו הצליח להתגבר על הקונספציה, ולפני כן ניסה לא לצאת למלחמה, ולפני כן ניסה לתת, לבקש מערפת, והיה מסע ומתן, ואולי ניתן להם 7 ימים של שקט, הם ייתנו 7 ימים של שקט, היה מסע ומתן נוראי, שניסו ממש לשמור על הקונספציה בחיים,
ומלון פארק בסוף היה הקש ששבר את גב הגמל, רק לא את של פרס, דרך אגב, שהיה באותה תקופה בממשלת אחדות, והוא אמר לממשלה, אז הוא היה חבר הממשלה, והוא אמר להם, אתם הורסים את חלום חיי, אתם הורסים את מה שאני בניתי, הוא לא היה מוכן אפילו אז, כשכבר עמדנו מעל התהום, לא עמדנו, עמדנו כבר, סליחה, בתוך התהום, הוא עוד התנגד. פרס קוקו. אז תמיד יהיו לך את האנשים האלה שיסבירו לך, תמיד יהיו לך את האנשים שיסבירו לך מה אי אפשר לעשות, ולמה אי אפשר לעשות, וכל זה, תמיד יהיו את האנשים האלה, אבל בסופו של דבר, מי שמשנה זה לא מי שמקשיב לאלה שאומרים מה אין לעשות, זה בסוף מי שעושה. וכאן אני חושב שההזדמנות לעשות הייתה היום, ומה שאנחנו רואים כרגע בשלב הזה, זה הורידו פה בניין אחרי הקש בגג, שם עוד בניין, פה עוד בניין, מקרינים את זה בלופים, כאילו מי יודע מה קרה, ובזה פחות או יותר מסתיים, גם אם הוא לא יסתיים שוב, גם אם תהיה איזה פלישה קרקעית, שאני באופן אישי לא מבין את התועלת שלה, כי אתה צריך להבין לפני כן מה המטרות של פלישה קרקעית, כן, אוקיי, נגיד גם אם יפלישו קרקעית, צריך להבין לפני כן מה המטרה של פלישה קרקעית. הרי בסופו של דבר אנחנו לא רוצים עוד פעם את דוקטרינת גנץ, שהפקיר חיילים כדי מה שנקרא להיות מוסרי, או להצטייר מוסרי, אנחנו לא רוצים להכניס את החיילים כבשר תותחים, אלא אם כן אנחנו יודעים איפה נמצאים השבועים שלנו, וכל הנחטפים, אז זה משהו אחר כמובן. אז בסופו של דבר, ההזדמנות להראות שבעל הבית השתגע, ההזדמנות להראות שתת תגובה אפית, היא עכשיו, ברגעים אלו, וזה לא קורה. אני חושב ש... נשמע ולהתבשר בשורות טובות, שהשתנה הקונספציה הזאת, שהקונספציה, שהדברים הנוראים שראינו, זה באמת, שמעתי מישהו משווה את זה ל-9-11, וזה לגמרי שמה, בסדרי הגודל, אנחנו מדברים על סדר גודל של 9-11. זה מטורף מה שהיה פה היום, ואני מאוד מקווה שאנחנו נקבל את מה שאנחנו רוצים ונראה הבנה שהקונספציה הזאת היא קונספציה שגויה, קונספציה רצחנית כלפי האזרחים שלנו. אני מזועזע להגיד שהשמאל עוד רחוק משם, כן? דברים שאני רואה בטוויטר היום, אני רואה שמאלנים שאומרים, חשוב היום להבין גם את האנשים החפים מפשע בצד השני. לעזאזל עם האנשים החפים מפשע בצד השני, אכפת לי מהאנשים החפים מפשע בצד שלי. יש לנו 250 נרצחים, 1,500 פצועים, אתם מדברים על חפים פשע בצד השני, תפסיקו להיות כאלה אכזרים כלפי העם שלנו. זה הזיה. זה מוסר מעוות שהתפתח אצלנו, ואם המוסר הזה היה קיים בימי מלחמת העולם השנייה, אנחנו היינו היום תחת שלטון הרייך השלישי, אם זה היה המוסר של מלחמת העולם השנייה. אנחנו היינו היום חיים תחת שלטון הרייך השלישי, תחת היורש של היטלר, אם זה היה המוסר אז, של בואו נזהר מחפים מפה שאנחנו נמצא, וזה בדיוק מה שאני מדבר עליו, זה חוסר היכולת להבין שאנחנו נמצאים בתוך מלחמה. וזה כמו וירוס שמקנן בתוך התודעה שלנו, של האומה שלנו, של העם שלנו, חוסר היכולת להבין שאנחנו נמצאים במלחמה, ומול מי המלחמה, ועל מה המלחמה, ומה הצד השני שואף לעשות. וזה מפתח, הדבר הזה, ההבנה הזאת היא מפתח, היא פשוט מפתח בשביל שנהיה מסוגלים להמשיך להתקיים פה, בלי להבין את הדבר הזה, לא נהיה מסוגלים לעמוד מול זה. השאלה אם באמת, אני בדיוק הגעתי בספר של ביבי השבת, לפרק שהוא מדבר על ההתנתקות. הוא מסביר למה הוא לא פעל יותר בנחרצות על נגד ההתנתקות. ואני באמת רואה את אותה תהיה שאתה תהיית מוקדם יותר. האם באמת יש סיכוי שביבי יקבל פה החלטה כזאת? אני לא אופטימי. אני לא, אמרתי שוב, לא ממקום של נבואה, ממקום של פרשנות, מתוך מישהו שחי כאן בתוך מדינת ישראל, ורואה את נתניהו ראש ממשלה כבר הרבה מאוד שנים, נתניהו יש לו יכולות מאוד מאוד גבוהות, כשחקן שחמן, כבן אדם שחוזה, שיכול לעשות בריתות אזוריות, ולהסתכל מהלך עם קדימה, משני מציאות, ועוד ועוד ועוד, אין לו קילר אינסטינקט, אין לו את מה שהיה לבן גוריון. אני אגיד את זה בניסוח אחר, אם נתניהו היה עומד בראש ממשלת ישראל ב-1948, דעתי שלא הייתה קמה מדינת ישראל, כי לא היה בו את הדבר האכזרי הזה, המסוגלות הזאת לקחת החלטות קשות, לא היה לו את האומץ הזה. נתניהו זה בן אדם של כל הזמן פשרות והסכמים וקומבינציות פוליטיות וכל הדברים האלה. ואני ממש
זה עצוב לי, אבל אני לא חושב, אני באמת לא חושב, ויש לי המון הערכה כלפי, אבל אני לא חושב שהוא, אני לא חושב שהוא המנהיג, נגיד במלחמה כזו, הוא לא המנהיג הנכון למלחמה הזאת, הוא פשוט לא. זו המדינה לא צריך מנהיג אחד אבל. זאת אומרת, אתה צריך מנהיג, אתה צריך בסוף, תראה, למה אחד? בסוף תראה, בסוף כולם נושאים עיניים למנהיג, מנהיג אחד שהוא מתווה דרך. עם הדבר הזה, בוא נגיד, אבל נתניהו לחיץ, אנחנו מכירים את נתניהו לא מאתמול, הוא לחיץ לאללה. הוא חכם, הוא זה, אבל הוא לחיץ, אפשר ללחוץ עליו. מהעם, מהממשלה, מכל מקום. כן, אבל זה, א', אני לא חושב שזה דווקא סוג הלחצים שפועל עליו, אני לא בטוח דרך אגב שהוא כזה לחיץ, כי עובדה שאתמול מלחיצים אותו כבר כמה שנים והם לא הצליחו. אז יש דברים שהוא לא נלחץ בשום צורה מהם. אבל במובנים האלה, אני חושב שבדברים האלה, מה שאתה קורא לחיץ, אני הייתי קורא לזה דווקא יש לו, דעתי היא שהוא לא מונע מלחצים, אלא הוא מונע מאיזה סוג של איזה overthinking, של... יש מקומות שזה מאוד משרת אותו, החשיבה השחמטאית הזאת של מהלכים, באמת מהלכים מדהימים, ויש מקומות שזה לא, זה כמו בן גוריון באלטלנה, הוא לא התחיל בכל מיני לחשוב על 20,000 ספקולציות ובריתות ועניינים, הוא שלח את מי שהוא צריך לשלוח, ואמר להם, תורידו את הספינה הזאת, זה מה שהוא אמר, זו הייתה הפקודה, בן גוריון היה, בן גוריון, וזו הייתה הגדולה שלו כמנהיג, בגלל זה לדעתי כמה, בגלל זה, במדינת ישראל לא הייתה כמה בכל קונסטלציה הנהגתית, אבל בן גוריון היה האדם הנכון בזמן האחרון, והוא היה מנהיג, במובן הזה הוא היה מנהיג אכזרי, לא, אני אומר במובן החיובי של המילה, זאת אומרת, לא היה לו פחד לקבל החלטות מאוד מאוד קשות, ולנתניהו אין את זה, הוא לא יודע לקבל את ההחלטות האלה, אני לא חושב שזה קשור ללחיצות שלו, זה קשור פשוט לאופי שלו, זה אופי המנהיגות שלו. ואני חושב במובן הזה היה המנהיג הלא נכון, בזמן הלא נכון, מהבחינה הזאת מה שמתפתח פה היום. אבל המשפט הזה, אני באמת אני לא יודע, הזמן יגיד אם נכון או לא נכון, אני נוטה להסכים איתך, בוא נגיד ככה, אני סקפטי מאוד לגבי נתניהו בדיוק כמוך בעניין הזה, אבל ההיסטוריה תשפוט, השאלה המהותית פה, אתה אומר, לא המנהיג אנחנו לזה נכון, אבל זה לא שיש לנו איזושהי אלטרנטיבה אמיתית, שכן במקום נכון, אם מסתכלים על אנשים אחרים שנמצאים כרגע על לוח השחמט שלנו, וצריכים לבחור את מי שינהיג, אין אף אחד שאפילו מתקרב אליו. זה, אתה יודע, לא אלמן ישראל. גם כשבן גוריון הלך, היה מי שהחליף אותו, ואחרי כן נתניהו החליף את רבין, ובסוף אנשים גם נכנסים, יש אנשים שיש להם את זה, והם נכנסים לתפקיד, כשנתניהו נכנס לקדנציה הראשונה, הוא לא היה כמו נתניהו האסטרטג של הקדנציה השנייה, למרות שבטח הייתה לו... אני מסכים איתך, אני מדבר ספציפית עכשיו, כאילו, אם אנחנו מסתכלים עכשיו כרגע, על מי שנמצא כרגע במקומות שאפילו קרובים לזה, או אפילו בפוליטיקה הארצית, באופן כללי, כך זה במובן הכי רחב, בערים, אתה לא רואה אף אחד שהיה יכול לעשות משהו יותר טוב, אני לא מכיר אף דמות. יש לנו, יש פה, אם לדבר בצורה פשטנית, יש לנו פה שתי בעיות, יש פה בעיה אחת שהיא בעיית עומק, שקשורה לקונספציה בתוך כל המערכות שלנו, זאת אומרת, במערכת המשפטית, במערכת שמגבילה מאוד, כבר הרבה מאוד שנים עסוקה בלסרס את הצבא, במערכת הצבאית עצמה שמגדלת דורות של מפקדים, המפקדים הבכירים, כן, לא המפקדים הסותרים, ושולחת אותם להשתלמויות בקרן וקסנר, וממש מאלפת אותם לאיזה סוג חשיבה מאוד מאוד פרוגרסיבי וכל זה. זה בעיה מסדר גודל אחד, ויש בעיה מסדר גודל שני, בעיית מנהיגות נתניהו היום, נגיד. אז אני לא חושב שעכשיו נגיד, זה שני דברים, כן, זה שני דברים שצריך לחבר, בסופו של דבר במציאות שלנו הם מתחברים, אבל נגיד אם עכשיו היה אוקוס פוקוס, והיינו שמים מנהיג אחר, שהוא כן היינו אומרים, בוא זה המנהיג המתאים, הנכון, לזמן הנכון וכולי, הוא היה עומד בפני אותה סיטואציה, של שליטה מאוד מוגבלת על כוחות הביטחון, כוחות ביטחון שלא מצייתים, לא מצייתים או מצייתים חלקית, ועושים פחות או יותר חלק ממה שהם רוצים לעשות, ומה שהם לא חושבים לעשות, הם שוקלים לענות לו, הוא אמר להם בלי הקש בגג, אז אולי כן, אולי לא, הם יג'ו ויחליטו ביניהם,
זה כוחות ביטחון, זה פיקוד שאיבד, איבד, איבד פשוט את האוריינטציה הדמוקרטית, ואיבד את ההבנה למי הוא אמור לדווח, מבחינה חוקית, למי הוא אמור לדווח. אז אני לא חושב שאם היה לנו פה, הייתה לנו אפשרות פה לאיזשהו הוקוס פוקוס, והיינו שמים פה מישהו אחר, ואז למחרת באמת הכל היה מסתדר. אבל אני חושב, פחות היה איזשהו בן אדם שהיה כאילו, אתה סוחף את הכל קדימה. ואני אומר שוב, אני מצטער, אני לא רואה את ה... אני לא רואה את זה קורה, אני חושב שהדברים היו צריכים לקרות עכשיו, הם היו צריכים לקרות בזמן אמת, לפני שעות כבר הם היו צריכים לקרות, שמפילים, שפשוט משטחים, לא עם הקש בגג, לא הבניין הזה והבניין ההוא, פשוט במטרה להחריב, פשוט במטרה להחריב רחובות, להחריב על כל מי שיושב שם על הראש, להחריב. זו תגובה אפית, זו תגובה שתהדהד, מה שיש היום... אני באמת אני אופתע אם זה יחרוג מזה, אני לא מתכוון אם זה יחרוג בסקאלה, בסקאלה כנראה זה יחרוג עוד קצת, אולי יהיה עוד, זה ימשיך עוד כמה ימים. אני חושב שהצהל והמשפטנים כל כך מנותקים מהעם וכל כך מנותקים מהמציאות, שהם לא ייתנו לפעולה האפית שאתה מדבר עליה. גם אם הממשלה עכשיו תקבל החלטה כזאת, הם פשוט ימרדו ויגידו לא. הם גם יש, תשמע, לכולם יש פה זמן התעשתות. לכן אני אומר, הדבר הזה היה צריך להתרחש היום. עוד יומיים כבר תתחיל דינמיקה, עוד שלושה ימים, עוד ארבעים, אנחנו נראה דברים מחרידים, כן, אנחנו עומדים לראות דברים נוראים, אבל הדינמיקה כבר תתחיל, הדינמיקה של המום, ושל התיווך, ושל החלפת שבועים, ומסע המתן, ובני הרובה, ובכי, ויפרטו לנו, תדע, זה הכל יפרוט לכולנו על הרגשות הכי, הכי, אנחנו כולנו, אנחנו הורים לילדים, אנחנו נראה דברים שלנו נוכל לעמוד בהם. אבל ואז כבר הדברים ייפסקו, כי נרצה כולנו, נרצה להציל את הילדים ששם, ואת כל ה... לא נוכל לעמוד בזה, וזה פה בדיוק השלב של ההנהגה האכזרית, נכנסת, וזה היה אמור לקרות היום, לא היה אמור לקרות את מחר, מחר, אני אומר שוב, כל הסיפור הזה, למרות, גם אם יש אורך נשיבה, אורך נשימה, תכף, מבחינה בינלאומית, א', הרבה דברים נאמרים מהשפה ולחוץ, עד שמתחילים לראות הרוגים בצד השני, וגם כן, בסופו של דבר זה מוגמל. והייתי שמח, תדע, אנחנו הרבה פעמים בימין אמרנו, פעם זה בגלל ברק, פעם זה בגלל גנץ, פעם זה בגלל ההוא, פעם זה בגלל ההוא, זה אין מה לעשות, אי אפשר לקחת מנתניהו את האחריות האישית שלו, בסופו של דבר הבן אדם הוא ראש ממשלה, הרבה מאוד שנים הוא עמד בלא מעט מערכות מול עזה, והוא החליט לנהל אותן בדרך מאוד מאוד מסוימת, ו... ואני אומר את זה עכשיו שוב פעם, אני ממש בספק אם המערכה הזאת תחרוג בסדרי גודל ממה שהוא עשה בפעמים הקודמות, למרות כל הרהב והמלל והאיומים. אני רק אומר לכם... אני מגדולי הפסימים ואני מרגיש משהו אחר בעם, ועם זה מה שחשוב, אני חושב, לא המנהיגות. כן, אבל העם בסוף משהו צריך לדעת לתרגם את המנהיג, צריך לדעת לתרגם את העם. אני רק אומר, תחשבו, רק אתם תנסו לדמיין סיטואציה קדימה, עוד יום יומיים, שמתחילים לשים לנו ילדים מול הפרצוף שלנו, ואומרים שהם יראו בהם, אם ההתקפה תימשך, תחשבו מה יקרה פה. ברור שזה מה שהם יעשו, בשביל זה הם לקחו את כל השבועים והחטופים. אז תחשבו מה יקרה פה. אז מי שחושב שתהיה פה מלחמה גדולה, ושזה ימשיך, ותהיה פה זה, אנחנו... וכל הדינמיקה תלך לאיבוד, ואנחנו שוב נעמוד פה מול זעם שלא ידע לאיפה לקחת את עצמו, וזעם שלא ידע לאיפה לקחת את עצמו, בסוף הוא יהפוך גם לאיזשהו סוג של ייאוש בתוך, כאילו, אני לא רוצה להיכנס פה לניתוחים מרחיקי לכת, מה יקרה בדרום? תגידו, מי המוכן היום ללכת לגור בקיבוץ בערי? או בכל המקומות האלה, זה הרי מטורף לחלוטין. איזה הורי יסכים לחיות שם? זה אמור להיות, כל המקומות האלה צריכים להפוך להיות מאחזים צבאיים עכשיו. יש הורים משפחות שיהיו מסוגלים לחיות במקומות האלה? עם ילדים? לשלוח כן. אותם בבוקר לגן? מתנחלים. היי. רק מתיישבי דיוק. אלה היחידים שיהיו מוכנים לגור במקומות האלה. חד משמעית. אבל אנחנו נמצאים פה, ואנחנו חיינו, תקופת האינטיפאדה שבה פחדנו לנסוע בכבישים, פחדנו לחיות. אני לא יודע איך לתאר לכם את החוויה של מה זה היה לחיות ביהודה ושומרון בתקופת האינטיפאדה. היינו במלחמה תמידית במשך שנים על גבי שנים. גם בחודשים האחרונים אנחנו חווים את זה על הכבישים. וכן, אנחנו פה כדי להישאר, וההתנחלויות הלכו וגדלו בשנים האחרונות. ולא יהיה חסר גם אנשים שיעשו את זה גם בשלב הבא.
שזה יהיה ברצועת זה עזה. נכון, אבל זה מגיע מציבור שיש לו מטרה, ואני אגב מגיע מהציבור הזה, כן? אני לא אמרתי את זה, זה לא עלה פה לשיחה, אבל אני הייתי דתי רוב חיי, והייתי שייך לציונות, גדלתי בתוך הציונות הדתית, אז אני מכיר את הציבור הזה לפני ולפנים, ובסופו של דבר, זה ציבור אחר, זאת אומרת, כמו שיאיר לפיד אמר, אנשים אחרים, הוא אמר את זה במובן שלילי, אבל זה במובן חיובי, זאת אומרת, זה ציבור שהמטרה במובן הזה היא הרבה יותר ברורה לו, היא גם הרבה יותר גדולה, הצדקת הדרך מאוד מאוד ברורה, אז זה ציבור שיהיה מוכן לעשות בעול, אגב, וזה בדיוק, זה היה ציבור כזה, היו ציבורים כאלה פעם במדינת, לפני מדינת ישראל, כן, היו ציבורים כאלה, בתוך השמאל היו ציבורים כאלה, שעשו את זה בתוך הקיבוצים, שישבו במקומות קשים בצורה בלתי רגילה, והיו, החזיקו אותם בציפורניים, החזיקו את המקומות, ולא פחדו, הם האמינו במה שהם עושים, ועשו את זה, לא ויתרו בשום צורה. ולצערנו, אבל אני באמת חושב שהמקומות האלה הולכים לעבור גם כן. תשמעו, ילד, זה אירוע מכונן, יהיו לו השלכות לאורך ולרוחב על הרבה מאוד דברים פה במדינת ישראל, אבל אני חושב שגם זה עוד אחד המקומות שתהיה שם פה השלכות על המבנה הדמוגרפי בעוטף עזה, מי הולך לגור שם, מי יחיה שם. אני מסכים, אבל אני אגיד, אני אצג, הם מבחינתם, אם הם מסתכלו על זה, הם מסתכלים על זה אחרת, הם יכולים, הם יגידו, שמי שאשם בזה, זה מי שהמשיך את הכיבוש, ומי שהמשיך לשלוט על עם אחר, ומי שדיכא את עזה, ומי שהפך את עזה לבית סוהר, אלה לא דעות שאני מסכים איתן, או חושב שהן נכונות, אבל זו הדרך שבה הם מסתכלים על המציאות, אז אני לא בטוח, אגב, למרות שהדברים האלה, גם כשאתה אומר את זה, כן, בין זה לבין להסביר את הרצחן, את הרצחנות הנוראית שלהם, ואנחנו עוד לא נחשפנו היום באמת, הולכים לחשף דברים קשים מאוד, חלק כבר נחשף, צריך הסברים אחרים, והשאלה אם הם יצליחו לתת לעצמם את ההסברים הנכונים מהבחינה הזאת. השאלה אם ההסברים, אם הם יצליחו להסביר לעצמם את מה שקרה היום, בזה שיש כיבוש ביהודה ושומרון, כי בעזה כבר אין כיבוש, כן? אז השאלה אם הם יצליחו להסביר לעצמם את זה, כי יכול מאוד להיות שיהיו אנשים, כמו שקרה אגב אחרי האינתיפאדה השנייה, ובתוך האינתיפאדה השנייה היו לא מעט אנשים, גם בתוך השמאל, שזה גרם להם להתפחכות קשה מאוד, מה שהתרחש באינתיפאדה השנייה. ומאוד יכול להיות שיהיו גם שם אנשים היום, שזה יגרום להם להתפחכות קשה מאוד, כי מה שאנחנו רואים היום לא קשור, זה לא משהו שקשור לכיבוש, זה קשור למשהו שאיתו התחלנו את השיחה על איזושהי מלחמה נצחית שלהם בנו, שהמטרה שלה בסופו של דבר, המטרה שלה היא ההשמדה המוחלטת שלנו, אין שום מטרה אחרת. אז נראה ימים יגידו, אבל זה נורא, אנחנו פה, אני יודע שהביטוי הזה נדוש ונילוש וכבר כולו זה, ואני לא אהבתי אף פעם להשתמש בו, אבל בסופו של דבר אנחנו עם, אנחנו אחים במובן הזה, כאילו לראות את המראות האלה. יוני, אבל באמת, כאילו דיברנו לאורך כל השיחה הזאת על הספר הזה, מלכודת אוסלו, מחלום השלום לחובות המדממים. מדממים, כן. כן. מי שרוצה להבין את הלב שלו, זה ספר מעולה, וגם הספר של נתניהו, מקום תחת השמש, הוא מתאר את תהליך אוסלו, נכתב ממש ב-95 לפני רצח רבין, אבל מתאר פשוט את כל הדינמיקה, ומה אסור לעשות בעיקר, כמובן שנתניהו עשה את כל מה שאסור לעשות, אבל נתניהו של הספר ולא נתניהו של המנהיג, ובאמת ראוי לקרוא את נתניהו ההוגה, כי הוא כותב בצורה פשוט מעוררת השתאות. אין ספר טוב מזה על תהליך השלום שהתחיל בשנות ה-80. הוא עושה סקירת רוחב מטורפת, גם של אסטרטגיה, גם של ביטחון, גם של הטילים, גם של מה החשיבות של שטח, גם של הדינמיקה של ארגון הטרור, גם של איך מנצחים את הטרור. תמיר, אז רק אני אנצל את זה, אני לא יעלם, תמיר, כדי שאני לא יעלם פתאום, כי אני ממש נדמה לי על איזה אחוז או שניים, אז קודם כל תודה רבה על האירוח, ונקווה לבשורות טובות ולימים טובים יותר. אמן ואמן. תודה רבה. תודה רבה לכולם. ביי. שי, מה אתה אומר? בעיקר להקשיב, כי דיברנו הרבה במהלך השעה האחרונה, כמעט שעתיים. א', אין לי הרבה מה להגיד, אני תכף צריך לסיים. על מה דיברתם?
אסטרטגיה, על הספר של יובל בלומברג, מלכודת אוסלו, על זה שבעצם זה חלק מאיזשהו משהו הרבה יותר גדול של חשיבה שמישהו אחר יכול לפתור אתה לנו אותו בעצם. מזמן, לא עכשיו, ל-30 שנה, נכון? מה? לא, הוא יצא עכשיו, הוא יצא ממש עכשיו זה שקורה עכשיו. אוקיי. על זה שאין דבר כזה שמישהו אחר יפתור לנו את בעיות הביטחון שלנו, במיוחד לא אם הוא איסלאמיסט קיצוני רצחני, ועל האם אפשר באמת, האם מדינת ישראל או העם בשל למבצע כזה שיפיל את שלטון חמאס, אל מול תמונות מזעזעות שיגיעו אלינו, שמתעללים בשבויים ומתעללים ומבזים את הגופות ו... אנחנו יודעים, דאעש עשו את זה לפניהם, הם יש להם השראה טובה. ואנחנו נקבל סרטונים כאלה, והשאלה אם נוכל להמשיך את המבצע תוך כדי שאנחנו מקבלים את האיומים האלה מהם. תראה, אני חושב שנגעת בנקודה העיקרית, כלומר, השאלה כאן היא לא רק שאלה היתכנותית צבאית, אתה יודע, משטרתית, מדינית, בסיוע גלי בהרב מאירה, מיארה, אלא אני חושב שיש פה באמת שאלה של רוח האומה. זאת אומרת, הכשל הגדול ביותר בעיניי, אנחנו רואים שעדיין עושים הקש בגג, אנחנו רואים שהידיים אזוקות וקשורות, רצו לנתק את החשמל בעזה ולא ניתקו, אבל אלה הם דברים סמנטיים. דהיינו, אני מתחיל לחשוב שזה פגע ברוח האומה, לכן אגב כתבתי פוסט שעכשיו אמור לחזק, אגב קצת שיניתי אותו, אבל צריך לומר שכל המרחם על האכזרים, סופו שנעשה מתאכזר לרחמנים, ברבי אלעזר קצת שונה, אבל זה פחות או יותר מנוע שמכירים. כלומר, אנחנו צריכים להבין היום שאף על פי שאנחנו עם של רחמנים, כיוון שיש היום הסכמה בלב האומה, אנחנו רואים היום את מרבית האומה ככה חשה, זה ברור שכל אחד סובר בתוכו תסכול אדיר, וההסכמה הזו, אגב הרמב״ם מדבר על זה, זה היום יכול לגרום לנו כן לשים קץ לרשעה הזאת אחת ולתמיד, ולא לרחם על האויב. זאת אומרת, זאת הנקודה הפנימית ביותר בעיניי. כל מה שאתה עכשיו מדבר, מה שהזכרת זה בדיוק זה, זאת אומרת, הם ודאי יוציאו סרטונים שיהיו מיועדים להחליש עוד את לב האומה, לב כל אחד מאיתנו. זאת הנקודה המרכזית ממש בעיניי, אני נוטה להסכים. אתה אומר שלא נותק החשמל? הייתי בטוח ש... לא נותק, לא נותק. גלי בהרב מיארה עצרה את זה. ביבי ביקש מתחילת... מקשיבים לה? ברור, מה, אתה לא רואה שעושים הקש בגג? לא הבנתי. הורידו עכשיו רב קומות, עשו הקש בגג. מזל שאני לא במסכת הראשונה, הייתי בכוננות מהבוקר, אתה מבין? הייתי שם, הייתי מתפלץ, לראות את זה, זה לא נתפס הדבר הזה. שי, יש לי שאלה. בבקשה. קודם כל, חזק ואמץ על כל הפעילות שאתה עושה, באמת אמרתי לתמיר שאנחנו חייבים לארגן איתך איזשהו ראיון כבר לפני איזה שבוע, שבועיים, אמרתי לו את זה. תודה רבה, היה אבל, אמור להיות, אבל, אני אבל פשוט נכנסתי כן. לשיעול כזה ולא יכולתי. שיעול כן, הוא אמר לי, הוא אמר לי, הוא אמר לי שכבר נקבע והכל. אבל באמת חזק ואמץ, אתם עושים מאבק מאוד חשוב, וזה מביא לשאלה שלי. וקודם כשאנחנו דיברנו, אני העליתי סוגיה אמיתית בעיניי. אם עכשיו, נניח הממשלה, מחליטה ללכת ולשטח בתים בלי הקש בגג, כן. האם יש סיכוי שבכלל המשפטנים והטייסים לא יסרבו פקודה או יאפשרו דבר כזה לקרות? תראה. רגע, אני נתתי תשובה לדבר הזה מקודם, שצריך פשוט להחליף את אותם אנשים באותו רגע. מפקד טייסת שמשחק משחקים, פשוט להחליף אותו באותה שנייה. תראו, לא יודע אם שמתם לב, אני מהרעיון הראשון שלי אמרתי שביום פקודה כולם התייצבו. אז אנחנו צריכים היום להבין אפשר לומר, הטיעון המרכזי של אחים לנשק בפורום 5-5 הוא סער. זאת אומרת, המחאה שלהם באה לקיצה, זה אתם מבינים, כן? כי הם עצמם הוציאו הודעה לקרוא לכולם להתגייס. ואני אומר את זה כהקדמה לדבריך. אתה עכשיו שואל, הואיל וכבר התגייסו, האם יהיה מצב של סירוב פקודה מוסרי כזה? יכול להיות שיהיה, אבל זה יהיה במתי מעט. ראינו ברוב הדחיה שהורדנו בתים יותר גבעי קומות וכו'. וגם עכשיו הורידו עכשיו בני הקה בניינים גבוהים. אחרי הקש בגג. אחרי הקש בגג, אבל גם ללא הקש בגג. הטייס לא יודע שעושים הקש בגג, הוא לא נמצא שם, הוא לא אמור לדעת את זה. לכן אני אומר, אני חושב שזה בעיה שולית, אני חושב שהבעיה המרכזית היא כמו שאמרנו, רק שנייה רבותיי. כן, בבקשה, אתם רוצים עוד שאלות? אני באמת לא מאמין שהם מקשיבים לגלי בהרב מיארה בשעה כזאת, שבכלל מתחשבים במה שהיא אומרת.
זאת אומרת, אתה רואה פה את כל העם מאחורי הממשלה וההחלטות שלה, בית החלטות קטנות, חשמל, בזמן, לא בזמן לחימה אנחנו לא חייבים לספק להם חשמל, אז בזמן לחימה, מה זה הקשקוש הזה? אבל תמיר, אתה חייב סרט. הבעיה הכי גדולה שאני רואה, זה שאתה לא מאמין. אתה מבין? המציאות כל כך מטושטשת, שאפילו אתה לא מאמין. זה יותר חמור מאשר האישור שלי. כלומר, יהיה אישור שלי. טורף. אני לא, כאילו, אף אחד מהעיתונאים שאני קורא לא אמר שלא נותק החשמל לך בסופו של דבר. תראה ערוץ 14, אתה תשמע את זה כל הזמן. כל רגע שאין שם ניתוק של חשמל, ערוץ 14 מדווחים על זה. כן. אחרי מי לעקוב, תגידו לי. ערוץ 14, תפסיק לעקוב אחרי ערוץ התבלה. די. תגיד לי, תתן לי, בטלגרם אני עוקב. בטלגרם, האמת שהם די שקטים, ינון מגל היה שקט. כן. בגדול. טוב. אני לא יודע. אני אומר, אנחנו צריכים לבאמת, קודם כל צריך להבין ככה. עוד דבר שחשוב מאוד להבין אותו זה שבסוף, אגב, קראנו בהפטרה, מעניין. חזק ואמץ, תחילת יהושע. יש אחד המפרשים שמסביר שחזק ואמץ, הכוונה, צריך רק חזק ואמץ, יש דברים שאורכים זמן. מלחמה זה דבר תהליכי. בסדר? יש כשלים, יש ליקויים, היה פה כנראה מחדל נוראי, קשה לי לחשוב שלא היה פה משהו מבפנים. אבל יחד עם זאת צריך להבין ש... מה? תשמע, לא רק באינטואיציה, אלא בהיכרות שלי עם מערכת הביטחון, אני הקמתי את ההגנה. את ההגנה זה אתה שאמור לתת פתרון לאירוע מיידי כזה. לא סביר שבאו עם טרקטור ועשו את מה שזה. אין מציאות כזאת. אין מציאות כזאת. צריך היה להוריד שם שני מטוסי קרב על המקום, להרוג את כולם, כל את הטרקטור. צריך להיות שם כתמם 24 שעות. משהו פה לא תקין. מצלמות על הגדר לא ראו את זה, יש... אבל יש, יש, יש פה פשלה ברמה של, של יום כיפור מתגמד. לכל שיוצאים יותר, יותר דברים, יום כיפור זה, זה משחק ילדים לעומת מה שהיה פה היום. אבל, אבל, אבל שי, אם נברח לפשלה, לדעתי זה לא, זה לא הגדרה נכונה. דעתי היה פה, קשה לי לחשוב אחרת, מה אני אגיד לכם? לא יכול שלא לחשוב. אני חייב להסכים איתך, אבל, אבל הדבר הזה הוא כבר, כבר שנים. אני שירתתי על גבול עזה. כן. כשאני הייתי בגבול עזה היה איתנו טנקים, ואנחנו דורם לפני 15 שנה בערך. היה איתנו טנקים, והטנק שהיה יוצא, כל בוקר היו יוצאים טנקים עם הכוחות הכוננות, היו יוצאים להיות על הגדר ולהיות בכוננות שמה. בוקר אחד הטנקים האלה שהיה בכוננות, זיהה חוליה של מחבלים, שעומדים לשגר קסם. אוקיי. עלו כדי לקבל אישור ירי. המחת, המגד פנה למחת, המחת חיכה לאישור של משפטן, הטנק בסוף לא קיבל אישור לירות. הקסם הזה הוריד רגל לילד בסדרות. הקסם הזה. היה אפשר למנוע את זה. הדברים האלה כבר קורים הרבה מאוד שנים. זה לא סיפור חדש שמפקירים את הגבול שמאפשרים לערבים לעשות שם דברים. זה מחזיקים שם את החיילים כבר הרבה מאוד שנים, עזוקים ברמות פסיכיות. לחלוטין. ו... לחלוטין. לכן אני אומר, זה הצעד המעשי של הבעיה, זה הרובד המעשי. יש פה אבל רובד פנימי, שאנחנו צריכים להבין שיש פה אויב שרוצח ילדים, נשים, זקנים. ועד שלא נבין שכדי לנצח אותם, אנחנו צריכים להיות בתודעה כזו, שאנחנו צריכים לנהל מלחמת חורמה, ביד קשה, ביד של ברזל, עד שלא נבין את זה, אז גם סוגיית האיזוק של חיילינו היא לא תיפטר. כלומר, זה לא הבעיה, זאת אומרת, זה סימפטום, זה לא השורש, אתה מבין? זה לא הבעיה עצמה. חד משמעית, אבל הפתרון הוא פשוט שאנשים שמחזיקים בתפיסות האלה שאתה מדבר עליהם, פשוט לא יהיו שם. אתה צודק, זאת אומרת, זה בעד בבד, זה לא שלא צריך לטפל בסימפטומים. צריך לטפל בסירוס המשפטי הזה, אבל... לא, לא, אני מתכוון, תראה, הרי יש לנו אנשים שיש להם את התפיסות הנכונות, ויש לנו אנשים שיש להם תפיסות הזויות, שהם חיים בסרטים, הבעיה היא שהאנשים האלה עם התפיסות הזויות האלה, פשוט תפסו את העמדות המזיקות האלה. לחלוטין, לחלוטין, לכן תשמע, זה תהליך משולב, אתה מבין, אנחנו היום מנסים באמת בנצח ישראל לתת מענה לדיפ סטייט הזה ולהופעות של קבוצות הכוח ולה... בתהליך, התהליך הזה יארך בעיניי לפחות עשור,
עכשיו עם המלחמה הזו כנראה שזה יאיץ את התהליך. זאת המציאות, זאת הסיטואציה. זה עשרות שנים של קרן וקסנר, של האליטה הזאת ששולטת, לא צריך לחזור על הדברים, אני מרגיש שיש ביטוי בעברית שנקרא preaching to the choir. אני לא רוצה לעשות את זה, בטח לא, אבל תשמע, אתה מחדש לי כמה דברים, אפילו שאני הכי קוויר שיש, אבל מישהו מבפנים, אני... לא, אני אומר לכם מצד החשד, אל תפרסמו את זה גם, אין לי הוכחות. לא, אני לא מפרסם שום דבר, אני רק אומר, תשמע... לא, אבל תסתכלו על התמונות, תעשו אחד ועוד אחד, זה לא סביר, זה לא מצב של יום כיפור, יש לנו פה היום את המודיעין הכי חזק בעולם, ברמה שארצות הברית לא היה לנו מודיעין, נו באמת. לא סביר. פשוט לא סביר. יכול לקרות. אלא אם תאמר, אתה יכול לבוא ולומר, תראה, יכול להיות שבאמת הממ, ה-8200 וכל אלה שעכשיו אימו בסרבנות וכולי, אז הם באמת יצרו איזשהו כשל, אבל זה לא סביר. חבר'ה, זה עזה, זה לא איראן. זה לא סביר, לא. לא סביר בעיניי. אז איך, איך? מה? אז איך קורה דבר כזה? שוב, אני אומר לכם, אני לא איש ביטחון, אני בסך הכל מנסה לעשות אחד ועוד אחד. אנחנו גם לא מצויים כרגע באמת מודיעינית כמו שאנחנו מצויים ביהודה ושומרון, גם את זה צריך להבין, זאת אחת הסיבות המרכזיות שצריך לחזור לעזה. אוקיי, רעים אהובים, אני יכול להועיל עוד משהו או שאני רק מפריע? אנחנו נסיים לערב זה. תודה לכם, אז בעזרת השם, חזק ונתחזק בעד עמינו ובעד הרי אלוהינו. וואו, מי שחשב שלך משהו... שלומית. בבקשה. האם, זה, האם הגענו כבר לתרחיש של גופות צפות בערכון של אהוד ברק, או שאנחנו עוד לשם? וואו. נורא. חושב יחד. לא, חברים, אתם כנראה לא, אתם יודעים שנכנסו לבסיס, רצחו שם כמעט, אתם מכירים את זה? לא. מה, ברעים? לא, ברעים, אני לא, יש לי כל מיני תמורות על איזה בסיס זה, אבל... אוגדת עזה. כן. אומרים שיש אלוף, או מפקד אוגדה, שכנראה, אלוף זה כנראה מופרך מדי, אבל כנראה מפקד אוגדה. מה, כמה, זה חלק מה-250 שכבר פרסמו, או ש... אני לא יודע, באמת, תראו, שימו לב שגם לא מפרסמים. לא, אנחנו עדיין באיפול קרב על הכל. כן, כן, כנראה שיש פה איזושהי הוראה לא ליצור פאניקה ב... אני אומר לכם, יש לי פה בנצח ישראל וקבוצה של הביטחון פנים, יש פה עשרות לוחמי משטרה ויחידות מיוחדות של המשטרה שנהרגו, הם הצילו את המדינה, הלוחמים האלה. בעזרת השם נעשה ונצליח. שי, תודה. אלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרינו. אל תדעו. להתראות, שלום, שלום. בשורות טובות. טוב, אני מציע שאנחנו נסיים לערב זה. יש לנו מספיק דברים לחשוב עליהם, וצריך לקדם כמה שיותר מהרעיונות שדיברנו עליהם לפי דעתי, בכל הערוצים ובכל הדרכים ודרך כל העיתונאים ודרך כל המנופי ההשפעה שיש לכולנו. אז יאללה לעבודה. זה חשוב. בשורות טובות. כן, טוב, אז אני אמשיך בינתיים, כי אני מכיר את הספר, קראתי אותו בדיוק. מי שרוצה לדבר דרך אגב, או לשאול שאלה, או להתבטא, או משהו כזה, אז פשוט תעשו כזה הרמת יד, ואני אתן לכם אפשרות לדבר. בהנחה ויובל עדיין מקשיב, לא, לא מקשיב, אז אני אנסה רגע להגיד משהו אחר. אין לנו הרבה זמן של לגיטימציה בינלאומית, זאת אומרת, בכל הספרים ובכל ההיסטוריה הקרובה שאני מכיר, על חומת מגן ועל צוק איתן ועל כל המבצעים האחרונים שהיו נגד הפלסטינים, והאמת היא, גם בזמן ששת הימים וגם בזמן יום כיפור, תמיד יש לך בערך שבוע, שבועיים של לגיטימציה בינלאומית, ואחר כך פשוט זהו, אחר כך אין לך יותר שום לגיטימציה. זאת אומרת, מה שקורה בסופו של דבר זה שמתחיל להיות מופעל לחץ החל מהשבוע השני לסיים את הלחימה ולהגיע למטרות ולא להתבסס בבוץ הזה או בבוץ האחר ומה הפתרון ודברים כאלה. מה שלא יקרה בשבוע הקרוב לא יקרה. ולכן מאוד חשוב הפעולה המהירה והפעולה ההחלטית כאן ועכשיו ולא לחכות עם הדבר הזה לשום זמן אחר. ולכן זה מאוד חשוב, אבל בוא נשמע גם אתכם, אני מאוד אשמח לענות לשאלות ולראות איפה אתם עומדים עם כל המצב. בסוף אני התחברתי למציאות רק לפני שעתיים בצאת השבת. אוקיי, רון, אורן, מה דעתי על כיבוש הרצועה? לדעתי אין שום דרך אחרת אלא לכבוש את הרצועה. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים ביהודה ושומרון הוא בעצם כיבוש. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל בעצם מחומת מגן,
אנחנו כובשים את יהודה ושומרון מחדש. מדי לילה אנחנו נכנסים לכפרים וכובשים. בין אם יש שם שלטון עצמי מטעמם של הרשות או שלא של הרשות, זה לא כזה משנה, אנחנו נכנסים מדי לילה ליהודה ושומרון. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות מדי לילה בעזה. יש לנו המון מודיעין, או לפחות חשבתי שהיה לנו המון מודיעין עד הבוקר שהתבדיתי, כי בעצם הבוקר הוכיח שיש פה התארגנות שקשורה לאלפי אנשים. תחשבו שהלוחמים שעברו את הגבול, כמה עברו לוחמים? נגיד 100, 200, 300, 400 לוחמים עברו את הגבול? מאחוריהם יש לוגיסטיקה כמו של צה"ל, של על כל לוחם יש מאות אנשים, לא מאות, יש עשרות אנשים שתומכים בו ובעצם עוזרים לו להיות לוחם. מישהו שהוא טכנאי של הרכב, ומישהו שהוא נשק, ומישהו ש... מביא לו את כל הציוד הלוגיסטי שהוא צריך, ומישהו שנותן לו מודיעין, ומישהו שדואג לו למפות, וצהל לא עלה על כל הדבר הזה. זאת אומרת, לא היה לנו מודיעין להבוקר, או שהיה, והייתה פה איזו בגידה, אבל אני מעדיף להניח שאנחנו מפגרים, ולא שאנחנו, שיש בוגדים בתוך מערך המודיעין. אז לפי דעתי צריך לכבוש את הרצועה, בדיוק כמו שאנחנו כובשים מדי לילה את ג'נין, את רמאללה, את בית לחם. זה האופציה היחידה. הקונספציה הזו של אוסלו, שאפשר לתת להם לנהל את עצמם, היא קונספציה שכשלה. יש לנו 30 שנה של כישלון, אולי כדאי ללמוד ולהפיק את הלקחים הנכונים, היחידים שאפשר להפיק. זאת אומרת, אמרנו שניתן להם שלטון עצמי, הטרור התגבר, במשך 30 שנה הטרור רק מתגבר, ועד חומת מגן זה באמת התגבר, התגבר, התגבר בצורה שפשוט אי אפשר לסבול את זה יותר, ולא השלמנו את חומת מגן באסה. זה השורש החטא פה. האם לדעתך המתקפה קשורה לזה שיש כמעט הסכם שלום עם סעודיה, וזה הניסיון של איראן לעצור את זה? כנראה שכן, כנראה שפעם שעברה שהיה את הסכמי אברהם, אז סעודיה חטפה את המתקפה הכי גדולה אי פעם, שהיא חטפה מאיראן על תשתיות הנפט שלה, ובגלל המתקפה הזאת היא באמת לא נכנסה להסכמי אברהם. אז כן, כנראה הדבר הזה קשור להסכם עם סעודיה, ויש פה רצון של איראן לאותת לנו שלא כדאי שנעשה זה. איך זה שצהל עדיין מבצע קש בגג, קו אדום שצריך לחצות כדי לשנות את הקונספציה? אני חושב שפשוט צריך להחליף מפקדים, כמו שעשינו... מה המצב? בסדר. תראה, אני אגיד לך מה, אבל בשביל להיכנס לג'נין כל לילה, כמו שאתה נכנס כל פעם, זה לא אותו דבר עם עזה, אתה יודע, שם אתה שולט על השטח. זה שונה. אז נשנה את המצב כדי שזה יהיה אותו דבר, כמו שהיה לפני ההתנתקות. מה, תגדיר לי כאילו מבחינה פרודוקטיבית בשטח, מה עושים? כובשים את עזה, מפילים את שלטון חמאס, זהו. פשוט כיבוש. אבל העולם לא ירצה שנכניס לשם את הרשות, כאילו? אין, אז אתה יודע מה? אפשר להמשיך עם קונספציית אוסלו, להכניס לשם את הרשות. אני לא רוצה, אני איתך, השאלה איך עושים את זה. לא, ואפשר למנות שם גם, לעשות שם בחירות, ולמנות שם, לא בחירות, ולמנות שם עכשיו ועדה קרואה, כמו שאנחנו עושים במגזר הערבי. זהו. פשוט. כיבוש. שהעולם מתלונן, שהעולם מתלונן, נריץ לו בלופים את הסרטונים מהבוקר. זה הכל. הם לא בשלים לשלטון עצמי, נקודה. הם שלטון טרוריסטי. הם ציבור טרוריסטי שרוצה לראות דם, יזע ודמעות. לא מוכנים, לא רוצים, אני אוהב את העם שלי. לא מוכן שירצח, נגמר. שיפעילו לחץ כמה שהם רוצים. אחרי התמונות של היום אין לך לגיטימציה בינלאומית, אתה רק צריך לגרום למצב הזה לקרות כבר. זאת אומרת, אם נכבוש את עזה כמה שיותר מהר בשבוע הקרוב, וזה אפשרי תוך שבוע, נכון, יהיה מאות עבדות של חיילים, אני מבין את זה, אבל זהו, זה כבר מצב בלתי הפיך. נתת להם את זה, ולא הראית להם בשום שלב, אפילו טראמפ לא הראה להם בשום שלב, לפלסטינים, שיש דרך חזרה מאוסלו. זה אולי הדבר הכי חמור שקרה. בעצם, אמרנו שיש פה הסכם, שהוא במרכאות כפולות ניסוי, הוא הפיך, הוא אני לא יודע מה, אבל בפועל לא היה שום דבר שהם יכלו לעשות שיגרום להם לאבד את השלטון שלהם. שמה. שום דבר. ואם אין שום דבר שהם יכולים לעשות כדי לגרום להם לאבד את השלטון שלהם, זה גורם, כמו עם ילד, אם ילד לעולם לא יקבל ממך, שתמשוך אותו ותגיד לו, אתה עכשיו בחדר. אז הוא ישתולל וישתולל וישתולל ויחריף את המעשים שלו, או לא ילד. אויב, כל אויב שאתה לא תגיד לו יש גבול למעשים, אז הוא ישתולל. אתה חייב, זה הרתעה, הרתעה זה כאילו שבעל הבית משתגע לגמרי. לא שבעל הבית יתעצבן קצת ויערוג כמה חיילים קטנים של חמאס. לא, גם לא אמרתי להפציץ מהאוויר את בית החולים שיפה בעזה, שזה שם המפקדות של חמאס. המפקדה הראשית של חמאס היא מתחת לבית חולים. למה לא? שנייה, כי אני אומר שאפשר לכבוש. רחוב רחוב,
בית בית, כל מי שרואים ברחוב הוא בן מוות. מאוד פשוט, אתה לא הורג נשים וילדים, כל מי שברחוב הוא בן מוות. תסתגרו ברחובות שלכם, תנעלו על בריח, אנחנו מגיעים לעזה. מי שברחוב ימות, מי שליד הגדר ימות. כולל אזרחים, שהם יהיו ברחוב. אין דבר כזה אזרחים. נכון, אזרחים לא, אמורים לצאת לפקודות. אזרחים אמורים להבין, יש פקודה, הפקודה היא, אתם חייבים להישאר בבתים. מי שבחוץ, מת. מי שמציץ מהחלון, מת. אין דבר כזה, אין הפרדה. אין דבר כזה אזרחים במלחמה. אזרח שלא מצאת לפקודות שלך, הוא כבר לא אזרח. הוא ספק אויב. אני לא רק טוען שאין אזרחים, אני טוען גם שאין את המושג הזה חפים מפשע, לא חפים מפשע, אבל זה נושא אחר. נכון, חפים מפשע זה בעולם בית המשפט אמור להיות. בעולם בית המשפט, בדיוק. נכון, יש דבר כזה מעורבים ובלתי מעורבים. ברגע שאתה יוצא מהחלון של הבלקוני שלך בעזה, ואתה מרים טלפון, ואתה אומר, הכוחות מתקדמים, אפילו אם אתה ילדה בת 10, הכוחות מתקדמים מזה, תדפקו אותם עוד 3, 2, אתה כבר לא אזרח. אתה משתף פעולה. קצין שיתוף ארטילרי. מה זה הדבר הזה? אזרחים אמורים לציית בזמן מלחמה. אם הם לא מצייתים, הם יחטפו בראש, נגמר. יש לנו מלא כלים. יש לנו רחפנים, או יש לנו רחפנים מתאבדים, יש לנו כוחות קרקע, יש לנו המון כוחות, רק צריך להפעיל אותם. זה שצהל עדיין חושב שהוא באיזה הקש בגג, באיזה סרט, מה זה הקש בגג? אם החלטתם להרוס בעניין, תהרסו אותו. כאילו, עכשיו יש לנו זמן של לגיטימציה בינלאומית. עכשיו, הרגע. אני חושב שהם פשוט בהלם, הם עדיין לא יקלו את מה שקורה. אז להעיף אותם. זה מה שבאתי להגיד, ואז הסתיים הוובינר. במלחמת יום כיפור, גורדיש לא תפקד. לא תפקד. מסכן, בסדר, מותר לבן אדם לא לתפקד. מה עשו? מצד אחד לא הדיחו אותו, מצד שני שמו לו את ברלב על הראש. ברלב היה אלוף פיקוד דרום במלחמת יום כיפור, למרות שזה לא הוגדר בשום מקום. פשוט הביאו את אלוף הפיקוד הקודם, שמו אותו שם, בתוך המלחמה, כחונך לגורדיש. גורדיש לא... בסדר? זה מה שקרה. אז עכשיו יש לנו צ'יקו תמיר, אלוף מדהים, מעולה, שהיה אלוף פיקוד דרום. יש לנו את אופר וינטר, האנשים האלה שלא מתפקדים ושלא מראים שהם בעניינים. יש לנו מפקדים מעולים במילואים שלא נס לחם. אנשים בני 40-50, לא אנשים בני 85 או אני לא יודע מה. למה לא להכניס אותם לתוך מערך קבלת ההחלטות? אנשים כאלה צריכים להיות מוחלפים בסיטונאות, זאת אומרת, אין מישהו שיש לו בעלות על הצבא חוץ מהממשלה, ואם את זה לא הבנו בשבועות הקודמים, שכל מיני אנשים אמרו נציית לפסיקת בגץ, ולא נציית לממשלה, הממשלה יכולה צ'יק צ'יק להחליף, אין קביעות בצבא, אין הליך של שימוע, אין את כל הדברים האלה, אתה יכול להחליף מפקדת לעשות ככה, בצ'יק, בשנייה אחת. אמיר, אני חושב שאתה קצת תמים, בעידן שבו יש לנו כיום, מה שראינו בחודשים האחרונים, שיש לנו צבא שחושב שיש לו ממשלה, ולא להפך, אם אתה לא מעיף את כל ראשי צהל, וזה כל ראשי צהל, כל המתכל חולה במחלה הזאת, זה לא יקרה מה שנדבר עליו. לא, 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 אני חושב שבסוף העם, שוב, אני מדבר עם משפחתי השמאלנית, יש גיבוי מטורף, אתה לא מבין, יש גיבוי מקיר לקיר, של הקיר לקיר, גם של מצביעי מרץ, לפעולה חזקה והתקפית. אני אגיד מה שנוראי תמיר, אבל הרבה בגלל זה, כנראה בגלל זה שאולי עשו איתנו חסד חמאס, שהרבה מאוד מהפגיעה הייתה דווקא בקיבוצים. בקיבוצים שעכשיו הם הצטרפו למלחמה הזאת ב-100%, ויכול להיות שעשו איתנו חסד בדבר הזה לצערנו הרב. גם עשו איתנו חסד שזה לא ביהודה ושומרון וזה בעזה, ובעזה אין שום עניין טריטוריאלי שאפשר להחזיר שטח כלשהו למישהו, כי כבר החזרנו עד המטר האחרון. זאת אומרת, הכל פה מושלם מבחינה אסטרטגית. יותר מהמדינה. מבחינה בינלאומית.